זה על פי הכלל שחז"ל לימדו אותנו, דבר בעיתו מה טוב, זה ללמוד מעניין הזמן. ועכשיו אנחנו סמוך כבר לראש השנה, נראה כמה דברים, כמה יסודות שקשורים לראש השנה, אבל נקדים בנושא שדיברנו עליו בעבר, אבל כבר הרבה זמן לא דיברנו עליו, וזה קשור מאוד לעניין של ראש השנה, והנושא הזה נקרא למעשה חטא אדם הראשון. מה היה, מה בעצם אדם הראשון חטא? כי רבנו ארי כותב שבכמה שנרחיב ונסביר בעניין של חטא אדם הראשון, עדיין לא נדע לעולם, עד לעתיד לבוא, לא נדע באמת את עומק העניין של חטא אדם הראשון. אבל עם כל זה, שבשלמות לא נוכל לדעת את זה, יש כמה, בכמה מקומות שמובא קצת בעומקם של הדברים ובפנימיות של הדברים בעניין של חטא האדם הראשון. זה בעיקר המקורות, זה המקור הראשון, זה הזוהר הקדוש. וזה גם מדרש רבה קצת מדבר, אבל בזוהר הקדוש יותר מדברים בנקודה של הפנימיות, להבין מה קרה, מה, איך זה קרה בכלל, איך זה היה אפשרי המציאות, חטא האדם הראשון. זה מופיע בזוהר בפרשת בראשית, פרשת נוער ופרשת לך לך. והרמ"ק, רבי משה קורדוברו, שהוא אחד מגדולי מפרשי הזוהר, ורבנו ארי קצת פותחים לנו. ובאמת הדברים שכתובים בזוהר, בארי, ברמ"ק, זה בבחינת מגלה על פית הטפח ומכסה אלפים של טפחים. זה יותר בדרך של רמז, מה שהם מגלים לנו. אבל אחד מהצדיקים האחרונים, הבעל אשם שמו והחלמה, הרב אלישיב זצ"ל, שהיה הסבא של הרב אלישיב הפוסק, הוא היה ידוע כגדול המקובלים האשכנזים בדורו. זה היה לפני, הוא נפטר בערך לפני 120 שנה, הבעל אלישיב. ובאחד הספרים שלו בספר הדעה, הוא עושה עבודה מופלאה מאוד בנושא הזה. הוא אסף מכל המקורות, בעיקר מה שציינו ועוד כמה מקורות, גם הגאון מווילנה גם כן קצת הוסיף ורחיב על הדברים האלה, והוא כתב למעשה מאמר שלם שהוא קורא לזה, במקום מסוים זה נקרא גדרי חטא אדם הראשון, במקום אחר זה נקרא סוגיית עץ הדעת טוב ורע. למעשה צריך לדעת, מה שהתורה מגלה לנו על עניין של חטא אדם הראשון זה פרט אחד ממהלך שלם. התורה היא, זה בבחינת מים שאין להם סוף, ולפתוח ולפתוח ולפתוח, היא מרמזת לנו למעשה על העניין. ובאמת היא לא כותבת לנו את זה במפורש מה קרה, מה היה העניין. כאשר השאלה הראשונה בכל הסוגיה הזאת, הרי ידוע שלפני שאדם הראשון חטא לא היה לו יצר הרע, אז למה שאדם הראשון בכלל יעבור על ציווי השם? איזה עניין יש לו לעבור על המצווה של הקדוש ברוך הוא? ואם לאדם אין יצרה בדבר מסוים, אז הוא לא יעשה את הדבר הזה. מה שאנחנו היום עושים בלגן, אז זה בגלל שיש לנו יצרה. אבל אם אין, למשל, מן הסתם אני מניח שלאף אחד מפה אין יצרה לאכול בוץ. ואם יגידו לבן אדם, אל תאכל בוץ, אני לא, אין לי שום כוונה לאכול בוץ. זה, אין יצרה לאכול בוץ, אדם לא יאכל בוץ. אז כשאין יצרה, אין לאדם שום נטייה לעשות את הדבר הזה. אז איך קרה שאדם וחווה, שהם היו מאוד גדולים במעלה, זה לא היה, כשהם נבראו, אז רבנו ארי כותב שהם היו בעלי השגה, במעלה מדרגה רוחנית יותר גבוהה ממשה רבנו כשהוא קיבל את התורה בהר סיני. אז זה היה בגן עדן, זה לא היה מציאות פשוטה. בדרך הקבלה מוגדר שהאדם הראשון היה כנגד חוכמה דעולם האצילות, וחווה הייתה כנגד בינה דעולם האצילות. אז אנחנו לא מבינים את זה, רק אנחנו מבינים שזו מדרגה רוחנית מאוד גבוהה. למה שאדם הראשון בכלל ילך לעשות חטא? זה דבר אחד. הדבר שני, שהנחש דיבר עם חווה, מה שכתוב בתורה, אז הוא אמר לה, למה הקדוש ברוך הוא אמר לכם לא לאכול מעץ הדעת טוב ורע? כי הוא ברא את העולם על ידי שהוא אכל מעץ הדעת טוב ורע. כל אומן מקנה בבעל אומנותו. זאת אומרת, נגר מקנה בנגר אחר שפותח נגריה. עכשיו, הוא ברא את העולם בעץ הדעת טוב ורע. אם אתם תאכלו מעץ הדעת טוב ורע, גם אתם תבראו עולמות.
והוא מקנה בכם. וחווה, חווה וגם אדם שבמדרגה רוחנית כל כך גבוהה מקבלים את הטענה הזאת. איזה מין טענה שטותית זאת. היום כל אחד פשוט, כל אחד יגיד לו, תשמע, היצר יבוא יגיד לאדם, תשמע, אם אתה תעשה עבירה, אתה תהיה במדרגה, והייתם כאלוקים. עכשיו, מי יקבל את הטענה הזאת? אדם הכי, לא צריך להיות חכם גדול כדי לא לקבל טענה שלכאורה היא כל כך שטותית. איך הם קיבלו את הטענה הזאת? לכן באמת הדברים מאוד מאוד לא ברורים בכל הסוגיה הזאת, כי למעשה, כמו שאמרנו, התורה גילתה משהו, אבל חיסתה אלפי אלפי רבבות של הבנות בנקודה הזאת. וכמו שהזכרנו, הבעל השם שבוע בהחלמה עשה פה עבודה מופלאה מאוד, שעשה סדר בכל הדבר הזה. כמובן שגם זה, אנחנו לא נבין את זה בשלמות, אבל בכל אופן זה פותח כן הבנות מסוימות. בעיקר החשיבות של זה, זה שיש לזה גם נפקמין עלינו, להבין לנו הלכה למעשה דברים בעצם מהדרך שהוא פתח לנו, הבעל הלשם. הבעל הלשם מסביר שבשעה שהאדם הראשון נברא, הוא ידע שמחוץ לגן עדן, הוא נברא בגן עדן. והגן עדן, צריך לדעת, זה היה מקום, והיה אפשר לצאת מהגן עדן. ולא היה לו איסור לצאת מהגן עדן, ולא היה לו גם מצווה לצאת מהגן עדן. זאת אומרת, זה רשות שלו. אם הוא רוצה, יוצא, לא רוצה, נשאר בגן עדן. בספרים הקדושים כתוב שהגן עדן היה מבחינת בית המקדש, כמו שבית המקדש, ביחס לעולמנו, מקום קדוש וטהור, ואפשר לראות נועם השם וכן הלאה, ככה היה הבחינה של גן עדן. עכשיו, אין לאדם הראשון, אין לו עניין לצאת מהגן עדן. טוב היה לו שם. היה מאוד טוב שם. אבל אדם הראשון, מכיוון שהוא נברא עם חוכמה מאוד מאוד גדולה, הוא ידע למעשה את כל סודות הבריאה. מה שכתוב, והיפח והפיו, נשמת רוח חיים, הכוונה שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם הראשון דעת גדולה מאוד. ואדם הראשון ידע שמחוץ לגן עדן ורחוק מהגן עדן, יש מקום שנקרא שבע היכלות של הקליפה. וההיכלות האלה הן מנוגדות לקדושה, ומונעות ומפריעות בעצם לתקן את העולם, וצריך לתקן את המקום הזה. והאדם הראשון גם ידע שיש שתי דרכים לתקן את זה. דרך אחת, שהוא יישאר בגן עדן, היה לו שבע מצוות. לאדם הראשון, הקדוש ברוך הוא ציווה אותו בשבע מצוות, ובשבע מצוות האלה הוא נברא ביום שישי, עד כניסת שבת, יקיים את השבע המצוות האלה, והעולם למעשה מגיע לתיקון שלו. הוא לא צריך לצאת מגן עדן. היה יכול לשבת בגן עדן ולתקן את כל לתקן את כל הבריאה. אילו היה בוחר בדרך הזאת, אז למעשה מיד בכניסת שבת, היה כל העולם כבר בתיקון שיהיה בסוף האלף השביעית, או בתוך האלף השביעית, זה שאלה. אבל בכל אופן, כל העולם כבר היה בתיקון גמור, היה מתבטל הרע מן העולם לגמרי. אז מה היה קורה איתנו? אנחנו היינו נולדים בגן עדן, במדרגה של גן עדן. היה הולדה, כי אחת המצוות שאדם הראשון הצטווה בגן עדן היה פרו ורבו ומילאו את הארץ. היה מצווה של פריה וביאה, להוליד ילדים. היינו נולדים, רק עכשיו אם נשאל מה המציאות, אנחנו לא יכולים לדעת מה המציאות. יש מציאות של הולדה, יש מציאות מאוד מאוד טובה, מאוד נעים להיות שם, אין בעיות של פרנסה, אין בעיות של שלום בית, הכל טוב שם. זה טוב שאנחנו היום לא יכולים להבין אותו, כי הוא למעלה ממדרגתנו ומהשגתנו, המציאות הזאת. אז הוא ידע שיש דרך כזאת לעשות את השבע מצוות. בין היתר, זה היה השבע מצוות שהיה לאדם הראשון, היה לו מצוות קידוש החודש, שנשים לב, המצווה הראשונה שהוא הצטווה פרו ורבו. המצווה השנייה זה קידוש החודש. זה בדיוק אותו סדר שגם עם ישראל. בסדר התרי"ג מצוות. לא, יש בגיד הנשה וברית מילה, מה שלא היה לאדם הראשון כי לא היה צורך. אבל המצווה הרביעית בסדר התרי"ג מצוות זה קידוש החודש. אצל אדם הראשון זה היה המצווה השנייה. המצווה השלישית הייתה לו לקרוא שמות לכל הבעלי חיים. עכשיו, לקרוא שמות זה לא להסתכל על האריה ולהגיד איזה נחמד האריה הזה, נקרא לו אריה. זה לא היה, לקרוא שמות זה היה דבר מאוד מאוד גבוה, מה שהיה העבודה של אדם הראשון. הוא היה צריך לדעת כל בריאה, כל נברא, מה השורש שלו בספירות העליונות, ולעשות, לקשר בין הספירות העליונות לחוכמת האותיות, ולדעת איזה צירוף נכון יש לכל חיה וחיה.
זה היה, זה עבודה מאוד מאוד גבוהה. זה תורה, רבנו אומר שאת התורה הזאת אנחנו ניתן רק לעתיד לבוא. זה הקשר בין הספירות לאותיות ולמציאות פה בעולם הזה. והאדם הראשון כבר ידע את כל זה, ידע לקשר את זה. דבר נוסף, היה לו מצווה, מעץ הדעת טוב ורע, לא תאכל ממנו. מכל עץ הדעת, מכל עץ הגן, אכול תאכל ממנו, מצוות עשה, אכול תאכל ממנו. מעץ הדעת טוב ורע, לא תאכל ממנו. זה היה שתי מצוות. מצוות עשה לאכול מעץ הגן, מצוות לא תעשה, לא לאכול מעץ הדעת טוב ורע. אז אדם הראשון ידע שהוא יקיים את המצוות האלה ותפילה, זו הייתה תפילה, מצווה נוספת, הוא ידע שאם הוא נשאר בגן עדן, מקיים את המצוות האלה, כל הבריאה מגיעה לתיקונה. זה א', זה דרך א'. אבל הוא ידע גם שיש גם דרך ב'. מהי דרך ב'? דרך ב' זה לצאת להיכלות של הקלי, לברר אותם ולתקן אותם, ועל ידי זה למעשה שתי דברים יהיה. שתי דברים שאפשר להרוויח. דבר אחד, שהתיקון יהיה לפני כניסת שבת. ואילו התיקון היה לפני כניסת שבת, זה לא כמו שהיום, זה לא מושגים של זמן של היום, שתוך שעתיים, בסדר, אדם יקדים מצווה בשעתיים, זה מעלה, אבל כמה זה כבר קריטי הדבר הזה. זה היה קריטי מאוד. זאת אומרת, עילוי העולמות היה לאין שיעור יותר גדול על כל דקה שהגאולה הייתה, שהתיקון היה מוקדם יותר. זה דבר אחד. דבר נוסף, ידע. אדם הראשון ידע שיש פה עניין של מסירות נפש מאוד גדולה ללכת לברר. לברר בעצם את התאומה בעולם, לא על ידי שהוא יהיה רחוק מן ויקיים מצוות, אלא ילך למקומה, יחווה אותה ויתקן אותה במקומה. במקומה. ויש שבע היכלות, זאת אומרת, שבע מדרגות שונות לעשות את הפעולה הזאת. המסביר הלשם, אדם הראשון, זאת אומרת, ברגע שהוא היה הולך ומתקן את הבריאה, בסדר כזה, שהוא הולך לברר את התאומה, היה בזה עילוי גדול מאוד לבריאה. זאת אומרת, שתי דברים היינו מרוויחים. אדם הראשון היה מרוויח. דבר אחד שהיה מרוויח זה שכל הבריאה הייתה נתקנת קודם כניסת שבת, ודבר שני, שזה גם בא על ידי דרך של מסירות נפש, על ידי תיקון התאומה, כשאנחנו פוגשים אותה, שהוא פוגש אותה פנים בפנים ומתקן אותה במקומה. זה עוד עילוי גדול לעולמות בשתי הדברים האלה. מסביר על השם, אבל השם שמור החלמה. הקדוש ברוך הוא לא אמר לו לעשות את זה, אבל הקדוש ברוך הוא גם לא אמר לו לא לעשות את זה. זאת אומרת, למעשה זה היה דבר של רשות. האם לתקן את הבריאה בצורה כזאת, או לא לתקן את הבריאה בצורה כזאת, זה היה בחירה של האדם, של האדם הראשון. אומר על השם, זה לימוד זכות, זה היה ללמד זכות על אדם הראשון. הוא אומר על השם, שאדם הראשון היה במדרגה רוחנית כל כך גבוהה, הוא ידע מה זה כוח התאומה, כמו שמיד נסביר קצת מה זה בכלל המהות של התאומה. הוא ידע מה זה כוח התאומה, והוא היה, הבין בדעתו שאי אפשר להטעות אותו. התאומה זה הטעיה. תראו אנחנו נראה מה מהות ההטעיה הזאת. אבל הוא הבין בדעתו שאין מציאות שיש כוח שיתעה אותו. לא יכול להיות שיתעה אותו. ולמה? הוא ראה את המלכות של הקדוש ברוך הוא, אור השם, בכל כך גילוי ובהירות ובאמיתות כל כך גדולה, שהוא אמר, מי יתעה אותי, מי יכול להטעות אותי, שחס ושלום אין בורא לעולם, או בכל המלכות של השם, מי יכול להטעות אותי בנקודה הזאת? אז האדם הראשון אמר, לא, אי אפשר להטעות אותי בהטעיה כזאת. ובאמת, פה, הלשם אומר, והוא לא שיער עד כמה גדול וערמומי כוח התאומה. הוא לא ידע את הערמומיות הגדולה ואת הכוח הגדול של זה. אז הלשם כותב, ולכן הטעות של אדם הראשון הייתה דקה מן הדקות. זה שהוא, בעצם העובדה שהוא טעה לכאורה, הוא טעה בזה שהוא הלך לברר את זה במקומה. אומר הלשם, ועכשיו, אחרי שהוא אומר שזה היה דק מן הדק, אז אומר הלשם, ועכשיו יש ללמד זכות שהוא היה אנוס בזה. כך הוא כותב הלשם. ולמה היה אנוס? אף אחד לא כפה עליו ללכת לעשות את המהלך הזה. אז זה מסביר הלשם, הוא היה אנוס בדעת. כי הוא ראה שיש פה עבודה מאוד מאוד גדולה ועילוי גדול מאוד לכל הנשמות ולכל העולמות אם הוא יעשה את זה. והוא לא ראה אפשרות שמישהו יכול לתות אותו. אז הוא אומר הלשם, יש אונס בדעת. מזה שהוא ראה, שהוא רק יכול לתקן בזה, אז זה נקרא גם כן סוג של אונס. זה אונס בדעת.
לגבי העניין הזה, אם הייתה פה טעות, לא הייתה טעות, בסדר, זה נושא שלם בפני, זה נושא שלם בפני עצמו. אבל על כל פנים, הוא הלך לברר את, את השבע היכלות של התומה. עכשיו, כדי להבין קצת מה הייתה העבודה שלו, זה נקודה מאוד עמוקה, למעשה כל הבריאה היא סביב הנקודה הזאת של מה הייתה העבודה שלו. כדי להיכנס, להבין את זה, נגיד קצת הקדמה לנקודה הזאת. הרבנו הארי, למעשה זה גם כתוב בזוהר הקדוש, אבל הרבנו הארי קצת מרחיב את זה, שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז הוא צמצם את אורו לצדדים. זה סוגיה שלמה, זה נקרא סוד הצמצום, נוצר החלל הפנוי. הלכה למעשה, מה שאנחנו, מה ששייך לנו להבין מזה, קרה פעולה בבריאה, והפעולה הזאת, מיד הנשמות הרגישו את הפעולה הזאת. מה זאת אומרת? היו נשמות? האם היה מציאות של נשמות ברגע הזה שקדוש ברוך הוא צמצם את אורו לצדדים? אז כתוב בכמה ספרים קדושים, בעל הסולם, בעל התניה ועוד, וזה בעצם גם כתוב בכתבי האריזה, רק יותר ברמיזה. למעשה היה מציאות של נשמות ישראל גם קודם הבריאה. והמציאות של נשמות ישראל קודם הבריאה, אין לנו שום הבנה, שום השגה, מה הייתה המציאות הזאת. לכן גם בזה אנחנו לא מתבוננים, מה הייתה המציאות הזאת. רק אומר בעל הסולם, מה אנחנו כן יכולים לדעת? שהיה שלמות גדולה מאוד לנשמות. זאת אומרת, היה מציאות של שום חסרון, בשום בחינה, בשום צד, לא היה חסר לנשמות. היו בשלמות גדולה מאוד. על פי היסוד הזה, מהי בריאת העולם בעצם? הסתרת השלמות הזאת. לכן גם העולם נקרא בשם הזה, בשם, על שורש המילה של עולם, זה העלמה. השלמות שהיו נשמות ישראל, היא נעלמה, השלמות הזאת נעלמה. ברגע שנעלמה השלמות הזאת, מה קרה? התגובה הראשונה של הנשמות, מה הייתה ברגע שקרה בעצם המציאות הזאת של העלמה? ברגע שאדם נמצא במציאות מאוד מאוד שלמה וטובה, בלי שום חסרון, ופתאום מורידים אותו לחסרון גדול. מה, באופן טבעי, מה האדם ירגיש מיד? מרד, זה אולי זה בית ג', אבל לפני המרד, קודם כל הוא ירגיש את החסרון. דבר ראשון, הוא ירגיש חסר לי. אבל אנחנו רואים שלמעשה תמיד שנחסר מהאדם דבר שהוא מאוד מאוד חי איתו, רגיל אליו, וזה ממלא אותו, זה אחד מהמשברים הכי קשים שאנחנו מתמודדים בחיים, שזה קורה כאלה מצבים, המציאות הזאת. כגון, נוריד את זה הלכה למעשה, שלא יהיה על אף ישראל בעזרת השם, אבל שאדם מאבד את אחד מקרוביו, אדם שקרוב לליבו והוא קשור איתו, אנחנו רואים שזה בעצם החסרון מכניס את האדם להתמודדות ומשבר מאוד לא פשוט בחסרון הזה. כל שכן, אם היה השלמות שאנחנו לא יכולים להשיג אותה בכלל, אין לנו שום אפילו יכולת לדבר או לחשוב על זה, היה שלמות כל כך מלאה ולא חסרה, ופתאום נוצר המציאות של החסרון, מיד הנשמות התחילו להתגעגע ולחשוף, להשלים את החסרון הזה. למעשה, כל המציאות של החיים שלנו, כל המציאות של החיים שלנו, הנקודה הפנימית ביותר שבה, זה מסתובב סביב הנקודה הזאת. אנחנו מתגעגעים למשהו, אנחנו לא זוכרים את זה. כמו שחזל אומרים, מי הוא לא חזילה, מזלי חזילה. אנחנו לא מבינים את זה, לא זוכרים את המציאות הזאת, אבל זה לדעת, השורש של כל מה שמניע אותנו, זה בעצם אנחנו מחפשים איך משלימים את החסרון הזה שעל הנשמות שלנו, במקום שהיינו לפני בריאת העולם. עכשיו, אין יהודי שלא מחפש את זה. כל המחלוקת בעם ישראל, רואים, יש ימין, שמאל, אמצע, למעלה, למטה, כל מיני זה, כיוונים יש, הפגנות, נוסעים לחוץ לארץ, מטיילים, הכל, מה הבן אדם מחפש? אדם מחפש איך משלימים את החסרון הזה. כי אדם לא יכול ששום דבר אחר יניע אותו בחיים. זה שורש התנועה למעשה. שורש החיות זה לחפש איך אנחנו משלימים את החסרון הזה. אז למה יש מחלוקת? כי יש סברות שונות איך משלימים אותו. איך משלימים את החסרון? יש כאלה שאומרים שבעודו. אני לא יודע, לא... אמרנו, אולי על פי מה שהזכרנו לפני כמה שבועות, שכתוב ביונתן בן עוזיאל, נער יוצא מעדן להשקות את הגן, אז אומר, אחד מהראשים, הגיחון, הוא בהודו, ככה כתוב בינתן בן עוזיאל. אז יכול להיות שבגלל זה נוסעים להודו, כי מחפשים איך חוזרים לגן עדן, כולם רוצים לחזור לגן עדן. אז זה, זה, זה,
באמת זה הבנה ולימוד זכות על אלה שנוסעים להודו. הם נוסעים לחפש. אומרים, אולי נמצא שם את הפתח של הגל עדן ונוכל לחזור אליו. אז באמת, כל אדם פועל בעצם להשלים את החסרון הזה. אם נוריד את זה, הדוגמה שהזכרנו כמה פעמים, כשאדם חווה בחיים חוויה מאוד חזקה שגורמת לו עושר גדול, שמחה גדולה, תענוג גדול, אחר כך זה נחסר ממנו בעולם, בחיים שלנו. תמיד אנחנו נתגעגע. אדם לא יכול שלא להתגעגע. למעשה, תחילת הבריאה, תחילת נקודת, זה נקרא, בלשון המקובלים, בלשון רבנו ארי, זה נקרא נקודת האמצע שנשארה בחלל הפנוי. נקודת האמצע זה החסרון. החסרון וההשתוקקות להשלים את השלמות. זה מה שרבנו אומר בתחילת העץ חיים. ואז האדם הראשון שהוא נברא, הוא ידע את כל זה. הוא ידע את כל זה, הוא ידע שגם על ידי המצוות שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו, ועל החוכמה הגדולה שגם הקדוש ברוך הוא נתן לו, אתה חונן לאדם דעת, הוא חנן אותו בדעת גדולה מאוד, האדם הראשון ידע את כל זה. ואז הוא ידע שעל ידי המצוות הוא ישלים את הבריאה, ואז יהיה עילוי גדול מאוד, כלומר, המדרגה שתהיה לעתיד לבוא תהיה הרבה יותר גדולה ממה שהיה עוד לפני הבריאה. זאת אומרת, כל הבריאה עכשיו זה חסרון, אבל החסרון הזה יוליד שלמות גדולה מאוד מה שיהיה לעתיד לבוא. יהיה תוספות של תענוגים וחיות ושמחה ושלמות, מה שלא היה בתחילת הבריאה. לכן הקדוש ברוך הוא עשה את כל המהלך הזה, כדי להביא אותנו לשלמות. וזה למעשה, כתוב בספרי המקובלים, כתוב שאחד הסודות הכי גדולים בבריאה זה מה שאנחנו אומרים, היה הווה ויהיה. בנושא כל מה שאמרנו עכשיו זה נמצא בהיה הווה ויהיה. נשים לב, היה, מתי זה היה? מה שכתוב, מה? בפשטות זה העבר, אבל איזה עבר מדובר? בטרם כל יצור נברא, נכון. זה היה, זה מציאות הנשמות בטרם כל יצור נברא. אז זה המציאות שמה, זה היה. ההווה, תשימו לב, ההווה זה עכשיו. זה מציאות החסרון. לעתיד לבוא, לאיזה מדרגה אנחנו נהיה, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, היה, הווה ויהיה. אז אם נשים לב, בסוד האותיות, נשים לב, מה ההבדל בין היה ויהיה? יוד, עוד נתווספה עוד יוד. היוד הזה זה כל השלמות שאנחנו בעצם נזכה לה בגלל ההווה, בגלל החסרון של ההווה. זה נרמז בדבר הזה, ועכשיו אין את השלמות, לכן אין יוד. ועכשיו אין יוד, הווה. זה וו, אבל אין שני וווים, אבל אין יוד. זה רמז למעשה לכל מה שדיברנו. הקדוש ברוך הוא עשה פה שתי פעולות, למעשה שתי פעולות בצמצום, בצמצום ובסדר הבריאה שהיה אחר כך. פעולה ראשונה שהייתה, זה קודם כל החסרון עצמו. היה חסרון. ואז החסרון, והקדוש ברוך הוא גם גילה לאדם הראשון, על ידי שתלמד תורה ותקיים את המצוות שאני מצווה אותך, אותן מצוות ששייכות לגן עדן, אתה על ידי זה תשלים את החסרון. אז הוא ידע דרך של השלמת החסרון. אבל אדם הראשון ידע עוד דבר, שהקדוש ברוך הוא בעצם ברא עוד בריאה. עוד בריאה שהקדוש ברוך הוא השאיל לבריאה הזאת ניצוצות של אור אלוקי גבוה מאוד. והבריאה הזאת היא באה ומוסרת לנו מסר, והיא אומרת לנו, תראה, גם אני יכולה להשלים לך את החסרון שאתה חסר בו. רגע, אבל כל החסרון הזה של הקדוש ברוך הוא, הבריאה הזאת טוענת, נכון, יש בורא לעולם. אני לא אומר שאין בורא, אבל תדע לך, יש שתי רשויות. זה לא רשות אחת, זה לא בורא אחד. יש פה שתי בוראים לעולם, הבריאה, ובוא תקבל, ואתה רוצה ראייה, זאת אומרת, אני בא טוענת לך טענה לא פשוטה. אתה רוצה שאני יוכיח לך או שאני אסביר לך למה? אז יודע מה? בוא לאירוע שלי, בוא תראה באירוע שלי, בוא תחווה חוויה באירוע שלי, ואחרי שתחווה את החוויה באירוע שלי, אתה תראה שאני יכולה להחיות אותך כמו שהקדוש ברוך הוא יכול להחיות אותך. זה טענה א'. טענה ב', אחרי שאדם בא לבדוק את זה, היא אומרת לו, עכשיו אתה לבד תגיד, האם הקדוש ברוך הוא יכול להחיות אותך בחיות כזאת כמוני? זה טענה ב', טענה ג' זה אני מעל הבורא. זה כל מה זה, מה זה בעצם כל זה? זה נקרא בריאת הסתרא אחרא. כל עניין של הטומאה זה, מכיוון שהקדוש ברוך הוא השאילה חיות ואור אלוקי, והיא באה ואומרת לנו, היא באה וטוענת. וזה בעצם
מהות השקר שבעולם, לשורש כל השקר שבעולם. היא באה ואומרת, אני יכולה להחיות אותך ולתת לך תענוג ולתת לך אושר ושמחה. מה, אז הבן אדם לא טיפש, הוא שואל אותה, מה, גם אחרי, גם אחר כך, אחרי 120 שנה, גם כן? ודאי שכן, ודאי שיש לי חיות גם אחרי 120 שנה. עכשיו כל אדם, הסיטרא אחרא היא מטעה, יש לה כל מיני סברות שהיא משכנעת את העולם. הסברה, אחת הסברות של הדור האחרון, תקפיע את עצמך, כמו שהיה המצרים הקדמונים. תחנות את עצמך, תקפיע את עצמך, ואתה תראה שעל ידי זה אתה תקום בתחיית המתים, ובינתיים אתה תהיה בגן עדן, התחיית המתים. הלאה. הרי מצאו, הפירמידה אחת פתחו, זה היה ב-1920, לפני 100 שנה. פתחו פירמידה אחת של אחד מהפרעונים, תות הנחמון. פתחו את הפירמידה שלו, ראו אותו חנות, שוכב במיטה, וכל הכלי מלכות היה לידו. הוא ימין, הם האמינו שעוד מעט הסמך מהם הולך לעורר אותם בתחיית המתים, ולכן הוא אמר, תכינו לי פה את הבגדים, את הקרקרה מזהב, הכל היה לו שם מוכן, ויש צילומים לזה, אפשר לראות את זה, הכל מוכן, למה הוא מאמין? זאת אומרת, הסיטרא אחרא גם משכנעת את האדם, לא רק חיות ותענוג בעולם הזה, גם אחרי 120 שנה, וגם לעתיד לבוא יהיה תחיית המתים. מאיפה היא לוקחת את הטענה הזאת? זה לעומת זה עשה אלוקים. הסיטרא אחרא לא יכולה להמציא שום דבר. היא מעתיקה מהאמת, היא מעתיקה אליה, ומה היא טוענת? אני עושה את כל הדבר הזה. אני נותן את כל הדבר הזה. לכן, למעשה, כוח של הסיטרא אחרא, כוח של היצרה, שזה כל, זה שורש, מה שעכשיו אמרנו, זה שורש של כל התאומה בעולם. המושג תאומה, רבנו הרשש, אחד מגדולי המקובלים, מסביר, תאומה זה הסתרת המלכות של השם. זה המושג תאומה. וההיכלות של התאומה זה היו שבע מדרגות של הסתרה. היה שם איזה שבע מדרגות של הסתרת פנים. אדם הראשון, כל מה שאנחנו אומרים עכשיו, האדם הראשון ידע את כל זה. הוא ידע שיש כוח שנקרא תאומה, והוא מסתיר את המלכות של הקדוש ברוך הוא. האדם הראשון אמר, אני אלך ויפגש עם הדבר הזה, אני אפגוש אותו, שיבוא ויתן לפני את הטענות. וברגע שיתן לפני את הטענות, מיד מה אני אעשה? אני אעמוד, תפילת שחרית, ואני אגיד, השם מלך, השם מלך, השם מלוך לעולם ועד, אתה שקרן. אני מיד איתן כלפיו, כל הטענות שלך זה שקר. והוא ידע שעל ידי זה, בפרט בניגוד של הספרדים, השם מלך, השם מלך, השם מלך, בניגוד של הספרדים, הוא אמר, זהו, אני יודע שבזה יתבטל כל הכוח של הסיטרא אחרא, ואז יהיה תיקון ועילוי גדול מאוד לבריאה, שאני בעצם הלכתי למקומו, וביררתי אותו במקומו, והמלכתי את הקדוש ברוך הוא בתוך ההסתרה שלו. אדם הראשון ידע שיש בזה תיקון גדול, ולכן הוא כמו שהזכרנו קודם, לא היה לו איסור ללכת לשם, ולא היה לו ציווי ללכת לשם. זה היה רשות. היה מותר לו ללכת, אבל לא היה לו ציווי ללכת למקום הזה. ואז שהוא ראה את כל הבחינות האלה, שאדם הראשון ראה את כל הבחירות האלה, אז הוא הבין בדעתו, שבאמת מה שהוא צריך לעשות זה ללכת לעשות את הבירור הזה, לתקן את המקומות האלה. ואחרי זה מה שהוא עשה. הדברים האלה, מה שעכשיו אמרנו, הלשם כותב את זה ופותח ומסביר את זה מאוד. אבל בזוהר ובכתבי רבנו ארי זה גם כתוב, אבל מאוד מאוד ברמז, מאוד מאוד ברמז. לאחר מכן היו כמה וכמה צדיקים, בגלל שאדם הראשון כבר ניסה לעשות את התיקון הזה, כבר צריך לעשות את התיקון הזה. זה כבר תיקון הכרחי, נראה את זה בהמשך. אז זה כבר חייב לעשות את זה. מסביר הזוהר, פרשת נוח אומר, שזה מה שכתוב בזוהר הקדוש, אולי אפשר חומש בראשית, זה מה שהזוהר, הנוח, שהוא יצא מהטבע, דבר ראשון שהוא הלך, הוא עשה את העבודה הזאת של אדם הראשון, וגם הוא טעה. והייתה קרב, והשקר, והתגל בתוך אוהלו. אבל אוהלו, תודה, זה השבע היכלות, תראה אנחנו נראה בצורה יותר מפורטת. זה השבע היכלות של הסיטרא אחרא. וגם נוח, כמו אדם הראשון, גם הוא טעה בזה. לכן זה העניין של וישקר, שנהיה שיקור. עכשיו נראה קצת, רק נשים לב, נעשה דיוק לשוני. וישת מן היין, וישקר, והתגל בתוך אוהלו.
אז כשהבעל קורא, קורא בתורה, הוא קורא אוהלו. אבל איך כתוב בתורה? בתורה לא כתוב אוהלו. אני אראה לכם, וזה הנה המילה, שימו לב איך כתוב. מה כתוב פה? אוהלה. אז רגע, אם צריך לקרוא אוהלו, למה כתוב אוהלה? אז יכול להיות שזה טעות? טעות זה, מישהו טעה, יוסיף אי בטעות. אז לכאורה, למה כתוב אוהלה? אנחנו קוראים אוהלו. עכשיו, כדי להבין את הסוד שיש בדבר, נתבונן קצת מה שהעלה שמסביר על השבע היכלות שהוא הלך לברר. השבע היכלות שהלך לברר אומר, יש, הם מחולקים שש ואחד. השש היכלות הראשונים, זה נקרא שש ראשונות, או לא משנה, הראשונים של הסיטרא אחא, וההיכל השביעי נקרא ההיכל, הזוהר קורא לזה נוקבה דתאומה רבה. ככה זה נקרא. אומר הלשם, על פי דברי הזוהר, שש היכלות ראשונים, אדם הראשון בירר אותם בשלמות. באמת תיקן אותם בשלמות. זאת אומרת, כל מקום שהוא נכנס לשם, היה שם הסתרה, היה שם טענות, הוא שמע טענות, כנגד האמת וכנגד מלכות השם, לא היה לו שום בלבול בשבע היכלות האלה, הוא בירר אותם ואמר, השם מלך, השם מלך, השם מלך לעולם ועד. הוא תיקן את השש היכלות האלה. ההיכל השביעי, שנקרא היכל דתאומה רבה, כותב שם על אשל דבר נורא מאוד. הוא אומר, וכוח הפיתוי שיש בהיכל הזה הוא כל כך גדול שאין אני רוצה אפילו להוסיף מילה, אפילו בכלליות, לא, הוא לא, אמר, לא שהוא הולך לגלות, הוא לא הולך לגלות זה. הוא אומר אפילו להסביר כמה יש שם כוח פיתוי, גם את זה אני לא רוצה לכתוב. מרוב שזה סכנה אפילו להתבוננות בדבר הזה, מגודל הפיתוי שיש במקום הזה. הוא אומר, שאדם הראשון נכנס לשם, הוא נכנס במלוא כוחותיו, עם דעת גדולה מאוד. אבל, אומר הלשם, מה הייתה הטעות של האדם הראשון שמה? מגודל הפיתויים, אומר, כחוט השערה של שכחה הייתה לו במקום הזה. וכל מה שעשית רעך הייתה צריכה את החוט השערה הזה. כל הבלגן שלנו זה החוט השערה הזאת של השכחה. זה כל מה שאנחנו מבררים כל הדורות. את כחוט השערה הזאת. ומה זה החוט השערה של השכחה? אומר בעל הלשם, ויש שם פיתויים ותענוגים, שאנחנו לא יכולים לתאר עד כמה יש במקום הזה. האדם הראשון ידע שהוא נכנס למקום כזה. הוא נכנס בהכנה למקום הזה, והכל זה היה בכוונות וייחודים ושמות קדושים כדי לתקן את המקום הזה. אומר הלשם שומר החלמה, מה היה לו? ממש כחוט השערה של סך הדעת מהאמת, וכל מה שהיצר היה צריך את כחוט השערה הזאת. תראה, נראה לאן זה הוביל. היה צריך את כחוט השערה הזאת. שואל הלשם, מסביר, מה זה כחוט השערה? למה היה לו שכחה שם? מה הסיבה שנפלה לו חלקיק השנייה? אבל למה היה לו את החלקיק השנייה של כחוט השערה של השכחה הזאת? ואז הוא אומר, יסוד נפלא מאוד ופותח הרבה דברים. ראינו עכשיו בפרשת נוח כתוב, וישכר ויתגל בתוך אוהלו. איך התורה מציינת? וזה אותו בירור. מה התורה מציינת לגבי זה? מאיפה התחילה הטעות שלו? וישכר. מה זה וישכר? שורש המילה הזאת, מה זה וישכר? שיקור. נוח השתכר, השתכר שם. מסביר על השם דבר נורא. הוא אומר, ברגע שהאדם חווה חוויה של תענוג מאוד מאוד גדולה, מאוד גדולה, מה קורה לו? הוא מתבלבל בדעתו. הדעת שלו מתחילה להתבלבל. למעשה זה מושג בדור שלנו כמעט יומיומי. איך אנחנו קוראים לזה היום? שיכרון חושים. מה זה שיכרון חושים? שיכרון חושים זה שאדם מקבל איזשהו תענוג מהעולם הגשמי, לכן זה בחושים, החושים מקשרים אותנו עם העולם הגשמי. זה הבחינה של, נגיד זה בסוד, השאלה תגידו, זה השינדלדים. זה תענוגי השינדלדים, זה נקרא. זה באמת ככה, הדבר הזה. ואז התענוג הוא מאוד גדול, ואז דעתו של האדם מתבלבלת. בבלבול הזה, שמה הפתח בעצם של כל הסיטרא אחא להיכנס אלינו. שמה מתחילה להגיד לנו רעיונות, דעות, אנחנו בזה מתחברים למקום אחר לגמרי. אפשר להתחבר, אפשר גם לתקן את זה, אפשר לתקן את הדבר הזה, כי היום אנחנו בהכרח, מדי פעם ופעם, יש מצויות שאדם חווה את הדברים האלה, והגעגוע של הנשמות, לתענוג הזה הוא מאוד מאוד גדול, מאוד מאוד גדול. מדוע? כי כל הנשמות היו כלולים באדם הראשון, וכל נשמה כפי שורשה ובחינתה חוותה את החוויה הזאת, חוץ מאותם אלה שלא היו שם.
אני רואה את זה בהמשך. אבל למעשה כל נשמה חוותה שם. ואותו תענוג שהנשמות חוו במקום הזה, למעשה, הרמח"ל כותב בספר אדיר במרום, זה נכנס עמוק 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 בנשמה שלנו, ולכן אנחנו כל הזמן מתגעגעים אל המקום הזה. יש לנו געגוע, וזה בעצם כמעט כל הבירור שלנו, זה סביב הנקודה הזאת. מה הפעולה של הסתרא אחרא באותו מקום? ברגע שאדם הוא בשכרון חושים, או וישכר ויתגל בתוך העלו, באותו רגע נפתח בתוך האדם פתח לקבל דעות אחרות. דעת אחרת נפתחת לאדם ברגע שהוא נמצא במצב הזה. עכשיו, מה נעשה אם לפעמים בהכרח, לא משנה מה הנסיבות, האדם עובר איזה חוויה כזאת. יש איזה חוויה. איך אפשר לתקן את זה? אומר הלשם, אם אדם יודע את זה ומיד עושה תשובה, מיד הוא מתקן את הדבר הזה. אפשר לתקן את זה, רק מה? צריך לדעת שיש כזאת מציאות. וזו הייתה הטעות של אדם הראשון שלא ידע, אדם הראשון לא הבחין שאלו את השיכרון חושים, את השיכרון חושים הזה. הלשם כותב, אילו אדם הראשון היה יודע שאלו את השיכרון חושים הזה ומיד היה עושה תשובה, מיד היה מתקן את המקום הזה לגמרי. הבעיה הייתה שהוא לא שם לב. הוא לא שם לב שהיה לו פה בלבול כחוט השערה, והבלבול הזה, זה כבר בחינה ראשונה של התקשרות של האדם עם היצר הרע. זה כבר מתחיל להיות חיבור בנשמות, בין הנשמות לבין היצר הרע. ומה החיבור הזה? נולד רצון לאדם, נולד רצון בתוך הפנימיות הנשמות שלו לחזור אל המקום הזה, לחוות את החוויה הזאת, כי זה היה עוצמתי מאוד. התענוגים שהיו שם היו כל כך עוצמתיים, לכן עד שתהיה גאולה, ונראה בהמשך מה זה הגאולה, זה עד שתהיה גאולה, בהכרח בנשמות תמיד יש כיסופים אל המקום הזה. מה שאנחנו יכולים לעשות זה לא ללכת אחרי זה. אנחנו יכולים בהלכה למעשה להגיד, זה לא המקום שלי. לא קל, אבל זה אפשרי. אבל הבחינה הזאת להגיד, אני לא רוצה את המקום הזה, זה כמעט בלתי, זה קרוב לגדר הבלתי אפשרי. קרוב לגדר הבלתי אפשרי, למרות שגם בזה יש דרך. אז זאת אומרת, יש הלכה למעשה, זה קודם כל לא לעשות את זה. אבל לא לרצות את זה, זה כבר אמרתי, נסתרה הדרך להגיע למקום הזה. ברגע שהאדם הראשון היה לו את הכחות השערה הזה, למעשה מה שעכשיו אנחנו עוסקים בתיקון המקום הזה. כל העבודתנו, כל ה-6,000 שנה זה תיקון המקום הזה. אומר הלשם, היצר הרע, סמך מן קיבל רשות עכשיו להיכנס לגן עדן. לפני זה, לא רק שלא היה לו רשות להיכנס לגן עדן, אלא הוא אפילו אסור היה לו להתקרב לאזור הגן עדן. אבל כל פעולה שאדם עושה מיד משפיעה בהרבה עולמות, לכן הסמך מן קיבל רשות להיכנס לתוך הגן עדן. וזה הפגישה, התורה מתחילה למעשה מפה, אחרי שכבר זה היה, ואחרי שזה הזוהר מגלה לנו את כל מה שאמרנו, אבל כבר הסמך מן קיבל רשות להיכנס לגן עדן, ואז הוא מתחיל עם הבחינה, זה שלב שני של החטא, שנקרא עץ הדעת עוברה. השלב של עץ הדעת עוברה, למעשה, יש בזה הרבה להאריך, אבל רק בכלליות, זה, הוא נכנס לגן עדן, והוא מתחיל לטעון טענות של חוכמה שקרית, כי ההנחה שהיה ערום מכל חיית השדה, ואז אדם וחווה, בזה שהם אכלו מעץ הדעת עוברה, הם טעו. מה קרה כתוצאה מהטעות הזאת? המחשבה והחוכמה שלנו כבר לא נכונה. זאת אומרת, לא שהיא תמיד שקרית, אלא היא כבר מעורבבת. פעם אנחנו יודעים את האמת, פעם אנחנו שוחרים את האמת. וצריך לדעת. ויש ליצר הרע סברות ועל סברות, מעל סברות, מעל סברות, של הטעיה בבחינת החוכמה. אז שים לב מה ההבדל בין החלק הראשון לבין החלק השני. החלק השני, עץ הדעת טוב ורע, זאת אומרת שהמחשבה שלנו כבר לא מבוררת. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לדעת, אנחנו תמיד צריכים לחשוש, לבדוק כל דבר שאנחנו מבינים, חושבים, רוצים לעשות, תמיד יכול להיכנס טעות. לדעת, זה כלל. תמיד אנחנו יכולים לטעות. האדם מועד לעולם, האדם תמיד יכול לטעות בהבנה ובמסקנה של הדברים. זה אחד הסיבות שיש כזה מושג שנקרא לשאול דעת תורה.
כי הצדיקים והתלמידי חכמים הגדולים, הם ביררו את זה יותר ויותר, גם בזה, גם אצלהם יש דרגות, אבל הם כבר ביררו את זה הרבה, הרבה יותר מאיתנו, לכן אנחנו נוהגים ללכת לשאול דעת תורה, לדעת, מי יודע מה יצא הרשע מתכנן לי, אני יכול לדעת מה הוא מתכנן, זה, יש לו הרבה, הרבה כוח לעטות ולבלבל את, לבלבל את האדם. אז הבחינה השנייה שזה האכילה, זה כבר הוליד בתוכנו את העבודה של בירור, הבירור החוכמה והדעת האמיתית. זה הבחינה של, של עץ הדעת עוברה. אבל להבדיל, הפגם הראשון, שזה הצצה, בהיכל של הנוגמה דתאומה רבה, זה יצר מציאות אחרת לגמרי. זה לא שכלי, זה רגשי. זה רצון בלב, זה נולד בתוך הלב, רצון להתחבר עם המקום של, היצ... של הסית רעך. ויש הבדל גדול מאוד בין הבחינה של עץ הדעת טוב ורע ובין הבחינה של, של הרצון. מה ההבדל? ודאי שאנחנו צריכים לתקן גם את החלק הזה וגם את החלק הזה. את שתי החלקים אנחנו צריכים לתקן. אבל לתקן את, עץ... לתקן את הבחינה של עץ הדעת טוב ורע, זה צריך יישוב הדעת. מתייעצים, מדברים, מתפללים על זה, אם זה בשיחות חברים, אם זה שואלים צדיקים וכן הלאה, מבררים, אז לאט לאט הדעת מתבררת. הבעיה בסוד ההצצה זה שפה השכל לא תופס מקום. נסביר מה הכוונה. שיש רצון להתחבר עם אותו מקום, האדם בעצמו יכול להגיד עכשיו, לכתוב תורה שלמה, פשט, רמש, דרש, סוד, ב-70 פנים של התורה, ולהרצות על זה, ולהסביר את זה, למה זה לא טוב להתחבר, וחמש דקות אחרי שהוא מסר את כל ההרצאה, פתאום הוא מוצא את כל ליבו נמצא בתוך המקום הזה. למה? כי זה, הרצון להתחבר הוא יותר גבוה מהשכל. זה, זה, פה שכל לא יכול לענות, לפתור בעצם את הבעיה. מה שכן, השכל יכול לפחות לעשות גדרים, לא להגיע למקום הזה, שנדע, זה מקום סכנה. תגיע למקום הזה, אתה לא תחזיק מעמד. אז בסדר, אז אפשר לעשות גדרים, לא להגיע. אבל מה השכל לא יכול לעזור לנו? לבטל את הרצון להגיע למקום הזה. על לרצות את המקום הזה, שזה בעצם שורשי התאוות והמידות הרעות, שזה בעצם זה עניין של כבוד. לא לרצות כבוד? מה זה לא לרצות? אני יכול אולי לעשות פעולות שאני לא אלך ברחובות ואני ארים דגל, תכבדו אותי, זה יודע, אני יכול לעשות כזה דבר, אבל להגיד לבן אדם אל תרצה כבוד, אנחנו כולנו מבינים שזה זה בעצם עבודה של כל החיים, אם נזכה לכזה דבר, לא לרצות כבוד, לא לרצות ממון, לא לרצות את התאווה הידועה. זה מלא, תגיד לי שאני צריך לשמור תורה ומצוות, אני עוד יכול להבין את זה, לשמור, לחיות על פי התורה, זה עוד אפשר להבין. אבל אתה אומר לי גם לא לרצות את הדבר הזה, מה זה נראה לנו? דבר משימה בלתי אפשרית, זה נראה, לכאורה זה נראה שזה בכלל לא, לא אי אפשר להגיד לבן, לכאורה, לכאורה כמעט אי אפשר להגיד לבן אדם את הדבר הזה. אז שים לב, העץ הדעת טוב ורע, עץ הדעת טוב ורע זה העבודה לברר בחוכמה, בדעת, במחשבה, לברר את האמת ואת השקר, את הטוב ואת הרע. ויש עבודה אחרת, זה איך מתקנים ומוציאים מתחנו את הרצון בעצם להיכל השביעי הזה. וזה, בדיוק שזה מהלך אחר לגמרי. החוכמה לא יכולה לפתור לנו את הבעיה. אולי יכולה לעזור לנו, אבל לא יכולה לפתור, לא יכולה לפתור לנו את הבעיה. אומר הלשם חידוש נורא מאוד. אומר הלשם, וגם פה, אילו אדם הראשון היה שם לב על הטעות שהוא עשה באכילת עץ הדעת טוב ורע, והיה עושה תשובה, היה נשאר בגן עדן, לא היה גזירת מיטה ולא היה גירוש מגן עדן. זה שתי טעויות שעדיין, אם עושים עליהם תשובה, עדיין אין את הגירוש ואת המיטה. וגם שאדם הראשון לא הבחין בזה, ולא עשה תשובה על הדבר הזה, אז הקדוש ברוך הוא רצה לעורר אותו לעשות תשובה על הדבר הזה. אתה חייב לעשות תשובה על הדבר הזה. אבל הוא לא מתעורר. הוא לא, האדם הראשון, הוא לא התעורר, לא בגלל שהוא לא רצה לעשות. הוא לא הבחין בטעויות האלה. נשים לב, בהיכל השביעי של הנוגמה דתאומה רבה, הוא לא שם לב שנולד בו איזה רצון דק אל המקום הזה. הוא לא הבחין בזה. גם כשהנחש יטעה אותם בסברות, באכילת עץ הדעת, זה הכל סברות של שקר, גם בזה הוא לא שם לב שהנחש יטעה אותו. על זה נאמר, והנחש הרי היה ערום מכל חיית השדה. כל הרבה ברמומיות היה. ואז הדרך של הקדוש ברוך הוא, זה כתוב בספר פרי הארץ, והרב דסר מביא זה במכתב מליהו, שלמעשה זה גם מאמר חזל, הדבר הזה, רק הם פותחים לנו את המאמר החזל הזה, שברגע שאדם טועה,
והוא לא שם לב לטעויות האלה, מה, איך הקדוש ברוך הוא עוזר לו ומסייע לו לשים לב? מכשיל אותו באווירה שהוא בוודאי יבחין בה. זה נקרא כבר העבירות הגסות. העבירות הגסות זה, וכל זה, משמיים מכשילים את האדם. למה? למה מכשילים את האדם משמיים? כדי שאדם יתעורר. לא סתם הגעת למקום הזה. אתה לא הגעת בטעות למקום הזה. ואז אדם מתחיל להתעורר ולעשות תשובה על עבירה שהיא כבר, הוא רואה שהנה עברתי עבירה. ואז אם יעמיק בתשובה, יזכה להשיג בעצם גם את הסיבות למה בכלל משמיים הביאו אותו למקום הזה. ומה זה היה? וזה היה השלב השלישי של, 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 של חטא אדם הראשון. והוא בא על חווה באיסור. זה היה הדבר השלישי, הביאת איסור, זה היה השלב השלישי. מפה כבר אין דרך חזרה לגן, יש דרך חזרה לגן עדן, אבל דרך אחרת. עכשיו זה הגירוש, זה המיטה, זה 5783 שנה, זה בעזרת השם, עד יום שישי, אני מאמין, עד הבוקר זה כבר זאת. יתוקן הכל, אז מהחטא אדם הראשון עד עכשיו אנחנו רק מתקנים את השלוש נקודות האלה. אז הנקודה השלישית היא גרמה את הגירוש, והיא גרמה בעצם את הגזירת מיטה, כי ביום אחר מות תמות. אז למעשה התחלנו את המהלך חדש, ואז כל הנשמות התגשמו, כל הנשמות ירדו לעולם הזה, ועלינו לתקן את השלוש בחינות האלה. אז הבחינה השלישית אנחנו מבינים, רגע שאדם מתקרב לאמונה, לתורה, אז קודם כל, איך התיקון של השלב השלישי? השלב השלישי זה קודם כל לשמור על גדרי התורה. פשוט, שומרים על גדרי התורה. אז אנחנו מתקנים את השלב השלישי. זה בוודאי צריך לעשות את זה. התיקון של עץ הדעת, שזה בלבול הדעת, זה למעשה על ידי לימוד התורה. זה, ואז בירור בתוך הלימוד, אנחנו מבררים. לימוד התורה, זה לכל אחד יש חלק אחר בתורה שיש לו שם טעות, ואותו הוא צריך לברר. לפי שורש הנשמה של האדם, לכל אחד יש איזה בחינה של טעות ואיזה בחינה שהאדם מברר. אז על ידי הלימוד, כשאנחנו אומרים לימוד זה כולל הכל, כולל שיחות חברים, שמבררים את זה ביחד, חברותות, חברים, שואלים צדיקים, תלמידי חכמים, ואז כל אחד, ואז לאט לאט זה מתברר. אבל את החלק הראשון של המשיכה למקום הזה, איך אפשר לברר את המקום הזה? בפרט שהרמח"ל, כמו שאמרנו קודם, באדיר במרום אומר, ועומק הערבוב בתוך הנשמה שלנו זה אין לשער את הדבר הזה. עכשיו, קצת נחדד, מה בעצם הגורם למשיכה הגדול? כמו שאמרנו בהתחלה, אנחנו לעולם חסרים. זה בריאת העולם, בריאת העלמה והחסרון. אנחנו לעולם חסרים, ואנחנו תמיד משתוקקים מאוד להשלים את החסרון הזה. הרבה פעמים בקדושה אנחנו מרגישים שקשה לנו להשלים את החסרון הזה. הקדושה לא תמיד, ברור השם יותר, אנחנו נבנים, אנחנו מרגישים טוב, אבל להשלים את החסרון הזה בעולם הזה זה באמת מאוד מאוד קשה. אז מה חסר לנו בקדושה בעצם? בחינה של התחברות עם אור אלוקי, עם נועם, עם עונג כזה, כי החיבור עם האור האלוקי זה התענוג שאדם מרגיש בנשמה. התענוג זה נקרא שאדם מתחבר. זה בעל התניה אומר שהתענוג זה נקרא עתיק שבבריאה. עתיק זה האור אלוקי שבתוך הבריאה. שברגע שאנחנו מרגישים את הנועם הזה, את התענוג הזה, פה אנחנו מתחברים עם האור האלוקי. אין לנו חיבור שלם. במציאות של העולם הזה אי אפשר להגיע לחיבור שלם עם האור הזה. בסדר. אז מה צריך לסבול? 100 שנה, 120 שנה, הרב אמר שם 148 שנה. בסדר, 148 שנה, זה כבר לא עד 120, זה כבר עד 148. שם מברכים בן אדם, צריך להגיד לו, עד 148. אם זה לא כוונה לשנים, אז לפחות זה כוונה שתגיע לאחד של רבנו. תגיע עד נחמן, עד 120, אז אומרים עד 148, עד שתגיע לאחד של רבנו. זה לפני זה שלא תיפטר מן העולם. הבעיה הגדולה, שיש לנו השתוקקות מאוד גדולה, ואז בא היצר הרע, עם כל התחפושת שלו, וכל ההתלבשויות, שכולם ניצוצות של ההיכל השביעי. של הנוגבה בדתאום הרבה. כל מה שמפתה אותנו בעולם הזה, זה ניצוצות שירדו מההיכל השביעי, להגיד לנו, פה נמצא, אצלי נמצא, הנועם, השלמות שאתם מחפשים, נמצא אצלי. עכשיו, באמת, אם אנחנו נתבונן, אם אנחנו נתבונן לזה,
יש פה פיתוי גדול, באמת יש פיתוי מאוד גדול, אבל צריך לדעת שברגע שמקבלים בדרך הלא נכונה מהמקום הזה, אז אנחנו מתחברים עם עולם שלם של סיטרא אחרא. והסיטרא אחרא בעצם מחריבה לנו את הנשמה ולא בונה לנו את הנשמה. היא מחריבה. יש כמה בחינות בחורבן שהיא מחריבה. אחד הבחינות, רבנו אומר, אחד הבחינות שהיא גורמת לאדם להיות ברוח שערה פנימית, נפשית, והאדם לאט לאט, כפי ההתחברות, אדם מאבד למעשה את היציבות הנפשית שלו. מה זה, רבנו אומר, גם בתורה, תורה ח' חלק ראשון, תורה בסיפור מהסיפורי מעשיות, המעשה מהקפצן השישי, בלי הידיים, שם הרבנו אומר שיש רוחות שערה בעולם, ודרכו של היצרה להסעיר את הנפש של האדם. מה זה השערה הזאת? חוסר יציבות נפשית. מה זה חוסר יציבות נפשית? בשמונה בבוקר, היה בוקר אחד, רובן קם בשמונה בבוקר והתפלל בנץ, רק כך הניח תפילין רבנו תם, למד שולחן ערוך לקוטי מוהר"ן, היה לו שיחת חברים, בשמונה הוא כבר גמר את כל הסדר הזה, הוא הבין, הוא קיבל השגה אמיתית בשמונה בבוקר, שהוא ורבי שמעון בר יוחאי עכשיו מתקנים את העולם. זהו, זה כל מה שהוא רוצה. הוא רק רוצה להיות במערה כמו רבי שמעון ומתקן את העולם. מה הבעיה בדור שלנו? זה מה שרבנו אמר, פעם הלך פעם גלך. בשמונה ורבע הוא, בלי לשים לב, הוא לוחץ על הכפתור בפלאפון, על סן לסוכן נסיעות שלו. מה המטוס הראשון שנוסע לתאילנד? תכניס אותי למטוס הראשון, הוא בשמונה ורבע הוא כבר רוצה לנסוע לתאילנד. בשמונה וחצי התיישבה קצת דעתו, הוא אמר, לא נמהר. ניסה, אבל לא מיד, לא צריך, לא, בדור אחר כתוב, לא בחפזות תצאו. לצאת, אז אנחנו ניסה, אבל בצילות. זה בשמונה וחצי. בתשע חוזר לו המוכין של שמונה להיות רבי שמעון בר יוחאי. בעשר הוא מחליט להיות, אני לא אסע לתאילנד, כי יש אתגרים הרבה יותר גדולים פה בארץ ישראל, הוא רוצה להיות סגן ראש הממשלה. 11 רוצה להיות מיליונר במנהטן, זה האדם היום, אז האדם היום מרחף, מסתובב בתוך שעתיים שלוש על פני כל כדור הארץ, הוא רוצה להיות פה, הוא רוצה להיות, זה רוחות השערה שבעצם כפי התחברות של האדם עם כוח הסיטרא אחרא, ככה יש בתוך האדם את רוחות השערה האלה. עכשיו לפני הגאולה פותחים את כל ההיכל השביעי. אם שואלים איפה היכל השביעי נמצא, לא בשביל ללכת, לא ללכת, איפה הוא נמצא, אז הסיפור לי שיש כמה אפליקציות שמכניסות להיכל השביעי במהירות, זה די מהר גולשים לשם, לכן זה נקרא גלישה מהירה, זה אפשר להיכנס, יש, ההיכל הוא גדול מאוד, לכן יש כמה אפליקציות, זה לא אפליקציה אחת, אפשר ללכת בדרך הזאת, בדרך הזאת, ואז האדם מתחבר עם עולם הדמיון. עכשיו, בדור שלנו זה אחד הקשיים הגדולים של העקבת את המשיכה, זה שיש כדי לתקן, בשביל לתקן, לכן יש פתיחה וחיבור מאוד גדול. לכן אנחנו רואים, נשים לב שהדור שלנו לא מתנסה באיזשהו ספקות שכליים יותר מדי גדולים. כל היותר, מי שיש לו ספקות זה ברסלב, ששואלים אם רבנו התכוון לבחינה הזאת או לא לבחינה הזאת. אבל למשל, תנסו לחפש בן אדם שעכשיו מטריד אותו איזו שאלה בפילוסופיה. זה משהו שאריסטו אמר, לא מסתדר בדיוק עם זה משהו בתורה, והוא לא יכול לישון בלילה מרוב שזה מטריד אותו. אתם מכירים בן אדם כזה? למי בכלל אכפת בדור שלנו מה אריסטו אמר או מה הפילוסופיה טוענת? לאף אחד הניסיון עם זה בכלל. זה בכלל. למה? כי אלינו, הניסיון שלנו היום זה לא הניסיון עם עץ הדעת טוב ורע, עם החוכמה, מבחינת החוכמה שבו. מה העיקר הניסיון שלנו? שמתעורר ההיכל השביעי של הנוגבה דתאום הרבה, הוא מתעורר בעוצמות מאוד גדולות, וכל העולם מחפשים עכשיו, מה כל העולם מחפשים? כותרת של כל המדיה של הכל. מה מחפשים? שחרון חושים. אנחנו רואים, כל העולם מחפש עכשיו איך חווים חוויה של תענוג יותר גדולה. שימו לב, הכל מסתובב סביב הנקודה הזאת. כי זה לתקן את השורש של הפגם. השורש של הפגם, שזה ההצצה, עכשיו זה מתעורר. למה עכשיו זה מתעורר? על פי הכלל, סוף מעשה במחשבה תחילה. סוף עולם העשייה, סוף כל הדרגין, העקבת העקביים, כדי לתקן את המחשבה תחילה להציץ. ההצצה הזאת. עכשיו נראה, זה דבר נפלא לראות את זה, איך רבנו, בדרכו הקדושה, בכמה שורות, אמר את כל התורה הזאת. תשים לב.
מעשה במלך אחד שהיה לו שישה בנים ובת, והבת הייתה חשובה בעיניו מאוד, והיה משעשע עימה מאוד, והיה מחבבה ביותר. פעם אחד התוועד איתה ביום, באיזה יום, ונסע ברוגז אליה, ונזרק גם מפיו הדיבור של אותו ויקח אותך. כל הסיפור, על מי הוא מספר? כל הסיפור, על מי הוא מספר? מה? לא, אני אומר, בפשט, כן. השני למלכות, זה נשמות ישראל, הולכים לחפש את הבת מלך האגודה. עכשיו, לכאורה, יש, אני לא יודע אם אתם פעם למדתם ספרות. ספרות זה חקירות, זה התבוננות. זה לא סופר, לא כותב סתם. בפרט אם זה רבנו, אולי שלא כותב סתם. השישה בנים מוזכרים? בכלל לא מוזכרים כל הסיפור. אם הם לא מוזכרים, זאת אומרת, אז אין להם תפקיד. אז מה אכפת לנו שהיית כותב את הסיפור? מה זה במלך אחד? שאתה לא בת אחת, והייתה חשובה בעינה וחבבה. למה הזכרת בך שאלות שישה אחים? למה צריך להזכיר את זה בכלל בסיפור? שאלה ספרותית באוניברסיטאות היו זה, מחרימים את הסיפור הזה. אתם יודעים שבאוניברסיטאות לומדים את הסיפורים מעשיות של רבנו. יש פקולטות שלומדים את זה. לפני שנים כבר זה... מה? למעשה, הסיבה שרבנו אמר, רבנו רמז לנו. זה השישה בנים מרמז על השש יכלות הראשונים שהאדם הראשון בירר אותם ותיקן אותם. מה נשאר? לברר את הפגם בהיכל השביעי. לכן כל העבדה, זה העבדה של הבת מלך, זה העבדה שנאבד לנו, של הנשמות, נאבד השלמות והחסרון, וכל העבודה שלנו זה בהיכל השביעי, לכן היא הלכה. לכן היא הלכה לאיבוד, ואותה השני למלכות, שזה נשמות ישראל, מחפשים אותה. עכשיו, נתבונן בעוד רובד בדבר הזה. רבנו ארי כותב זה בהרבה מקומות, בעיקר בשער הגלגולים, והוא אומר, למעשה, באדם הראשון היו כלולים כל נשמות ישראל. אז כולנו היינו באדם הראשון, וממילא, מה שעבר על אדם הראשון, הרושם של זה, זה, זה נמצא בתוכנו. לכן אנחנו מזהים בתוכנו בצורה מאוד פשוטה. את ההצצה, שזה הרצון, את הבלבולים במחשבה, ואת העבירה בגסות. זה, כולנו מזהים את זה, וכל אחד בחייו עבר כל מיני בחינות בדבר הזה. כי, למה? כי אנחנו היינו שם. נכון שאנחנו לא מבינים איזה אופן זה היינו שם, אבל אנחנו צריכים לדעת, היינו שם, נפקא מינה. לכן זה הכל קיים בתוכנו, כל הדברים האלה קיים בתוכנו. אומר רבנו ארי הקדוש, בשאר הגלגולים, כל הנשמות היו כלולים באדם הראשון, ואז כשאדם הראשון החליט את ההחלטה הזאת, אני הולך ועושה את הבירור הזה, אומר רבנו ארי, בשאר הגלגולים, זה כתוב בשלוש מקומות, בשאר הגלגולים, לא כולם הסכימו איתו עם ההחלטה שלו. היה נשמות שבחרו, הם אמרו, אנחנו לא הולכים לעשות את העבודה הזאת, זה מסוכן, זה לא זה, לא לעשות את זה. והנשמות האלה ברחו מאדם הראשון, הם ברחו ממנו, היה להם את האפשרות ואת הבחירה, הם ברחו ממנו לפני שאדם הראשון הלך להצצה והתחיל כל התהליך האלה. עכשיו, למעשה, אם נדייק, רבנו ארי לא כותב על אף אדם שם, זה היה מהנשמות שברחו, לא כותב את זה על אף אחד, זה צריך לדעת. יש אפשר לדרוש, אפשר להעמיק, שהוא רומז, שזה האדם היחידי שהוא רומז על משה רבנו, אולי גם על רבי שמעון בר יוחאי, אבל על משה רבנו בוודאי יש שם רמזים, אולי אפילו יותר מרמזים, שמשה רבנו היה מנשמות שברחו מאדם הראשון. זה שוב, הוא לא מזכיר, הוא לא אומר משה רבנו מהנשמות שברחו, אבל מה שהוא כותב משה רבנו זה מאוד המשמעות של זה. אבל מעבר לזה, אנחנו לא יודעים מי הנשמות שברחו. זה נקודה אחת. נקודה נוספת, אומר רבנו ארי הקדוש, הנשמות שברחו מאדם הראשון לא צריכים לבוא לעולם הזה. למה לא? כי בעצם כל מציאות העולם הזה זה לתיקון החטא של אדם הראשון, של השלושה שלבים של החטא אדם הראשון. אם הם ברחו ולא היו באדם הראשון, ולא היו כלולים באדם הראשון בשעה שהוא חטא, אין סיבה שהם יבואו, כי הם לא צריכים לתקן, הם לא היו בפגם הזה, ממילא הם לא צריכים גם לבוא לתקן את זה. אז שואלים את השאלה, אז מה הזכות שלהם? יש עבודה בגן עדן, בגן עדן יש עבודה, אנחנו לא יודעים, אנחנו לא משיגים את זה, אבל בגן עדן יש מצוות ויש עבודה ויש תפילות ויש תורה ויש עבודה שמה, והם צריכים לעשות את העבודה של גן עדן, הנשמות האלה. ואז מתעוררת השאלה, אז אם כך, איך אנחנו כן מוצאים, ותראה נראה מכמה צדדים, איך אנחנו כן מוצאים שנשמות שברחו, אחד הכינויים שלהם, רבי נוערי מכנה אותם, בסוד הזיהר העילה, נקרא הזוהר העליון.
אז יער האלה זה לא הולך רק על הנשמות שברחו, ברחו. אבל על כל פנים, אם הנשמות האלה ברחו, אז למה אנחנו מוצאים שהם כן באו לעולם הזה? הרי הם לא צריכים לבוא לעולם הזה. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות שהם באו מדין ערבות, שכל ישראל ערבים זה לזה, והם ידעו מהמקום שבו הם היו, הם ידעו שעכשיו מי שכבר כל אדם, כל נשמה שהייתה בחטא, כבר לא יכולה לתקן בשלמות בכוחות עצמה. זה בלתי אפשרי, האדם לא יכול לתקן את זה בכוחות עצמו, מכמה סיבות. היצר הרע של האדם יותר חזק, יותר חזק ממנו, אחרי שהוא כבר חווה את החוויה שבאדם הראשון. הנשמות האלה ידעו. והנשמות האלה ידעו שאם הם באות לעולם, והסיבת ביאתם לעולם זה כדי לעזור לנו, מדין אהבת ישראל, התקללות נשמות ישראל והערבות שיש בנשמות ישראל, שהם ידעו את זה, שברגע שהם באים לעולם הזה, הם לא באים לעולם הזה לקייטנה, הם לא באים פה לזה. זה, יש בחינה, גם כן זה גם כן לא פשוט, אבל יש בחינה שמלאכים מגיעים לעולם הזה. דרך אגב, גם מלאכים שמגיעים לעולם הזה, הם מיד מתאבים, יש עליהם אביות מאוויר עד העולם הזה. רק לבוא לפה זה כבר, יש לבעיה, למלאך אחר כך בעיה לחזור למעלה. זה לא פשוט, העולם הזה הוא מאוד בעייתי. אבל המלאכים לא מקבלים גוף ויצרה גשמי. הם לא מקבלים את זה, לכן הם יכולים לרדת ולעלות. שתי המלאכים, אז הבעזה, זה היה תיקון מיוחד. אבל שאר המלאכים, אנחנו יודעים, המלאכים באו לבקר את אברהם וכן הלאה. הרבה סיפורים בתורה על מלאכים. גם, לא רק בתורה, גם אחר כך. אבל, אז הם יכולים לבוא לעולם הזה, אבל הם לא מקבלים את הגוף הגשמי ואת היצרה שיש בגוף הגשמי. זה הם לא מקבלים. אבל הצדיקים שקיבלו על עצמם דין הריבות כדי לעזור לנו, הם לא באים לפה, הם לא יכולים לבוא לפה בגדר של מלאך. כדי לעזור לנו בשלמות, הם חייבים לרדת לתוך מציאות הגוף והיצר הרע כמו שלנו יש. מדוע? כי העריבות אומרת שאדם יכול לעזור לשני רק כשהוא עובר את החוויה של השני. אם אדם לא עובר את החוויה של השני, הוא לא יכול לעזור לו. אפשר לראות את זה ממש בחוש. אדם לא היה במקום מסוים, לא יכול להושיט יד ולא יכול להבין ולעזור למישהו שנמצא בזה. יש בורות בעולם הזה. יש מינוס 50, מינוס 100, יש בדורות, בבור הזה, מישהו סיפר לי על מינוס 100 אלף. אני לא יודע, לא זה. עכשיו, מי שלא ירד למינוס 100 אלף, לא יכול לעזור לבן אדם אחר. ואפשר גם לראות את זה מדוגמאות בחיים שלנו. כמו שהרבה פעמים הזכרנו את זה. אדם שהיה מכור לסמים ויצא מזה, רק הוא יכול לעזור למכורים, נכון? זה דבר פשוט. רק מכור יכול לעזור למכור. מה? רק מכור יכול כן, לעזור למכור. כן, כן, כן. ולמה? מכיוון שצריך לחוות את החוויה כדי לדעת איך לגשת לדבר עם הבן אדם. והיו צדיקים, זה כתוב הרבה סורים, אפילו בגמרא זה כתוב, שהיו צדיקים שהורידו אותם לניסיונות כדי שיבינו את השני ויוכלו לעזור לו. כמו שהזכרנו בעבר על רבי עקיבא, שלא הבין מה, רבי עקיבא היה לו, היה בעל תשובה בבחינות מסוימות, אבל בקדושה הוא היה קדוש מאוד מזה. לכן רבי עקיבא לא הבין, גם רבי מאיר, לא הבינו מה זה בן אדם, לא שומע את העיניים, לא שומע את המחשבה, זה לא יכול להיות. היו סכין החריפה, הגמרא במסכת קידושין, דף פי א', הם היו חריפים. יש בו אומר להם, אתם חריפים? בואו תבינו, בואו תראו. ואז התחזה לו השטן כי אישה יפה, ורבי עקיבא עלה לעץ. רבי עקיבא עלה לעץ, ואמר לו השטן, לולא רבי עקיבא אתה שמחריזים בשמיים, יזהרו ברבי עקיבא ותורתו, הייתי משהו לך בדבר עבירה עכשיו. הפקידה הזאת. עכשיו, באמת משמיים, למה עשו את זה לרבי עקיבא? לרבי מאיר, למה עשו לי? לא חס ושלום, הם קדושי עליון, אין להם... הם היו צריכים לרדת לחוויה הזאת כדי להבין את כלל ישראל. אחרת אי אפשר להבין, עד שאדם לא חווה, לא יכול להבין את זה. לכן הנשמות של הצדיקים האלה, הן באות לעולם, מקבלים יצר הגדול, מקבלים גוף, הכל, הם עוברים את כל מה שאנחנו עוברים, כי הם צריכים להשתתף איתם. אבל, המסביר רבי נתן, בכל אופן יש הבדל בינינו לבינם. מה ההבדל בינינו לבינם? מכיוון שהם לא היו בחטא, מכיוון שהם לא היו בחטא, להם כן יש אפשרות לתקן בשלמות. לנו אין אפשרות לתקן בשלמות, ולהם יש אפשרות לתקן. לא שזה קל. הם צריכים לעבור מלחמות נוראיות מאוד כדי לעשות את העבודה הזאת. אבל הם כן יכולים. מצד
שיש, זה ההבדל בינינו לבינם. הם לא חוו, הם קיבלו את ה, כל הבחינות של היצר הרע מצד התקללות עם נשמות ישראל, אבל הם בעצמם לא חוו את ההצצה של ה, של ה, בהיכל, בפרט בהיכל של הנוגבה דתאומה רבה, ההיכל השביעי. לכן הם יכולים לתקן. שוב, כשאנחנו רואים שהם יכולים לתקן, שלא נחשוב לרגע שזה קל להם. לא, זה, הם צריכים למסור את הנפש בצורה נוראית על הנקודה הזאת, אבל יש להם את האפשרות. וזה מה ש... מה? לא, יש להם אפשרות גם לקלקל. כן, כן. הם מקבלים על עצמם את הכל, גם את הקלקול. גם את הקלקול. רק מה שכן, בפשטות, אם הם יקלקלו, הם יתעוררו גם בתשובה במהירות. כן. עכשיו, נגיד את זה, שלמעשה, שרבנו ארי גילה את הדברים האלה, אז גם בזה הוא גילה תפר וחיסה הרבה. אנחנו לא יודעים בעצם על איזה צדיקים, מה עבר עליהם, אנחנו לא יודעים, כי הוא הסתיר מאוד. אבל יש שיחה, שהשיחה התנהלה ככה. פעם רבנו אמר לרבי נתן, בדבר אחד זכיתי. רבנו לא אמר לרבי נתן מה הוא התכוון. רבנו היה אומר שלוש מילים, ואחר כך לך תלמד כל החיים תורות, מה הוא התכוון במילים האלה. אבל רבנו אמר ככה, בדבר אחד זכיתי. רבי נתן כותב, והבנתי שכוונתו הייתה שהוא היה מהנשמות שברחו. אז מזה יש לנו מקור אחד, כי רבי נתן, הבירור הדעת שלו היה כל כך מבורר, כל כך אמיתי, אז אם הוא כותב את זה, ודאי זה ככה. זה לא שאנחנו, יש לנו ספק. אם רבי נתן אמר שרבנו לזה התכוון, ודאי שזה למה שרבנו התכוון. היה לו בירור דעת גדול מאוד, רבי נתן. למעשה, רבנו גילה לנו בדרך הזאת שהוא היה מהנשמות שברחו מאדם הראשון. לכן רבי נתן כותב הרבה, בכמה מקומות, בליקוטי הלכות, שכל העניין של רבנו זה עריבות. הוא ערב לנו. הוא ערב לנו. והוא בא לעולם בשביל לעזור לנו להגיע לתקן את כל מה שאנחנו לא יכולים לתקן. אם נתבונן, פעם דיברנו על זה, אם נתבונן לזה, מתי בעצם היה התאריך של חטא אדם הראשון? ואז בעצם באותו יום היה הוויכוח בין הנשמות, הבריחה, החטא, הגירוש, הכל היה בעצם ביום אחד. כל התהליך הזה זה קרה ביום אחד. מימדי הזמן זה לא כמו היום, זה מימדי זמן אחרים, אבל זה היה הכל ביום אחד. אז למעשה, מתי זה היה? מתי זה קרה? אז ככה, אם נתבונן בזה, יש מחלוקת בגמרא, במסכת ראש השנה, מתי היה בריאת העולם. אם רבי יהושע אומר בניסן, ורבי אליעזר אומר בתשרי. עכשיו צריך לדעת, כל המפרשים, אין בפשט, אין ברמז, אין בדרש, אין בסוד, כולם מסכימים שזה לא באמת מחלוקת. אלא רבי אליעזר דיבר בבחינה מסוימת, ורבי יהושע דיבר בבחינה מסוימת. עד כך שיש לשון, רבנו ארי בשאר הכוונות, בענייני ראש השנה, כותב, חס ושלום לחשוב שזה מחלוקת. זה ממש גם לחשוב שהם חלקו בדבר הזה. פעם קצת דיברנו על הסוגיה הזאת, אחת הסוגיות העמוקות והמאוד מעניינות. ואם אתם זוכרים, אמרנו איזה פירוש מופלא מאוד בשם רבי יונתן לייבשיץ, בספר יערות דבש, שמסביר את המחלוקת של רבי יהושע ורבי אליעזר. אבל הלכה למעשה, שרבי אליעזר אמר בתשרי נברא העולם, באיזה תאריך, באיזה יום בתשרי זה נברא. הגמרא כבר אומרת, הראשונים אומרים את זה, שכוונת רבי אליעזר הייתה שבקפי באלול היה יום ראשון של בריאת העולם. והי בוקר והי יום אחד זה קפי באלול. אחר זה מתקדם, יום שישי זה א' תשרי, אז נברא האדם הראשון. אז נשים לב שרבי אליעזר אומר, העולם נברא בתשרי, אבל העולם לא נברא בתשרי. התחיל לברוא אותו בקפי באלול. למה הוא אמר בתשרי? שאלה ששואלים המפרשים. אז למה הוא אמר בתשרי? כי רבי אליעזר אמר, מכיוון שעיקר תכלית וסיבת הבריאה זה האדם, לכן כל שם המושג של בריאת העולם זה חל על פי היום שנברא האדם הראשון, לכן הוא אמר בתשרי, וזה באלף בתשרי. וכמו שהיום זה ראש השנה. לפי רבי יהושע, זה התוספות שואלים, לפי רבי יהושע, איזה סדר של ימים, תגיד לפי רבי יהושע. אומרים התוספות, אותו דבר כמו שרבי אליעזר, אותו דבר. זאת אומרת שלפי רבי יהושע, היום הראשון של בריאת העולם היה כ"ה באדר.
ויום שישי של בריאת העולם היה א' בניסן. אז יוצא שלפי רבי יהושע זה היה ב-א' בניסן, ולפי רבי אליעזר זה היה ב-א' בתשרי. למעשה, מה באמת חולקים רבי יהושע ורבי אליעזר? כמו שאמרנו, זה רק נגיד, כבר התוספות במסכת ראש השנה, בדף כף זין, הם כבר אומרים פירוש אחד בשם רבנו תם. רבנו ארי בשאר הכוונות, הראשונים מהתוספות זה גם כן, כל אחד לפי דרכו יש מעריכים להסביר את המחלוקת, ואז רבנו ארי מסביר את זה, הרשש כותב בנהר שלום הסבר שלם על המחלוקת שמה, ורבי יונתן לייב שהזכרנו אותו. אבל כולם מסכימים שזה לא מחלוקת. אז אם זה לא מחלוקת, למה רבי יהושע אמר בניסן ורבי אליעזר בתשרי? אז התירוץ של התוספות זה, אחד דיבר במחשבה. זה נושא אחר. אבל התוספות אומרים, אחד דיבר במחשבה לברוא את העולם, ואחד דיבר במעשה לברוא את העולם. עכשיו, יש, עכשיו, מי אמר במחשבה, מי אמר במעשה? יש איזה, משמע בדברי התוספות, זה מאוד מעניין, שרבי אליעזר אמר במחשבה, ורבי יהושע אמר במעשה. אבל הרבה מפרשים אומרים שזה אפילו, זה מאוד לא מתקבל. כי אנחנו, ראש השנה שאנחנו בעצם חוגגים, זה על המעשה כבר. זה לא על המחשבה. לכן הופכים את השיטה. שרבי יהושע דיבר במחשבה ורבי אליעזר דיבר במעשה. יוצא מכאן שלברוא את האדם עלה במחשבה באלף בניסן. והקדוש ברוך הוא ברא את האדם למעשה באלף בתשרי. ואז היה באלף בתשרי, למעשה היה בהלכה למעשה. הטעות, החטא והכל היה באלף בתשרי. כמו שאמרנו קודם בשם רבי נתן, שרבנו היה מהנשמות שברחו, נגיד את זה בלשון ציורית קצת, אבל זה כתוב, רק אנחנו מציירים את זה קצת, שבעצם היה ויכוח. אנחנו התווכחנו עם הנשמות שברחו. היה שם ממש מסע ומתן שלם. אנחנו אמרנו, בוא נעשה מסירות נפש, נתקן את העולם בעבודה של מסירות נפש. הנשמות אמרו, אין תבונה, אין חוכמה ואין תבונה כנגד השם. אמר לא לאכול, לא ללכת, אל תלכו. מישהו ציווה לכם ללכת לאכול, ללכת שם לברר את ההיכלות האלה? אל תלכו לברר את זה. שבו פה בגן עדן בשקט, מקסימום תעשו ריקוד, תשמחו קצת, תעשו התבודדות, יש פה כאלה עצים, זה שם מזג אוויר גם מאוד טוב, זה הרבה יותר נפשית, כותב, הכל טוב שם. למה אתה צריך ללכת את זה? זה הוויכוח היה. זה הוויכוח. אנחנו לא קיבלנו את דעתם, והם גם לא קיבלו את דעתנו. למעשה, הלכה למעשה, מי צדק? מה? הפשט זה שהם צדקו, בפשטות זה, בפשט זה הם צדקו. לכן רבנו אומר, זה ראש השנה שלי עולה על הכל, ואני יכול להמשיך תיקונים שאני לא יכול להמשיך כל השנה, מצד זה לא שמעתם לי, לפני 5,700, בראש שנה זה יש, 5,784 שנה, אמרתי לכם לא ללכת לאכול, הלכתם לאכול, טוב תתקנו את זה שעכשיו, עכשיו תתבטלו אליי, תבואו אליי לראש השנה. אז אני אעזור לכם לתקן בעצם את המחלוקת שהייתה אז בבריאת העולם. לרבנו עכשיו יש את הכוח, וזה העניין. כי קיבלתי מהקדוש ברוך את ראש השנה במתנה, ואני יכול לעשות את הכל, וראש השנה שלו יהיה הכל. כי באותו יום שהיה את כל המהלך, ביום הזה רבנו יכול לתקן את הכל. וזה דבר נפלא, לפי המהלך שבא' בניסן נברא אדם במחשבה, ורבנו נולד באלף בניסן. זה מה שהתחלת כל המהלך זה באלף בניסן, והשלמות שלו זה בזה, באלף בתשרי. זאת אומרת, זה ממש פלא איך שזה יצא כל כך מדויק בדבר הזה. למעשה, עכשיו הצדיק יכול לתת לנו את הכוח לברר ולתקן את הכל, כולל ההצצה. עכשיו, איך מתקנים את ההצצה? הרי אמרנו קודם שיש השתוקקות, התקשרות של הנשמות להיכל השביעי בצורה נוראית. בדור שלנו לא צריך להסביר שום דבר.
אם מישהו לא מבין, שיבקש ממישהו שיש לו איזה אייפון, הוא יכול להראות לו איזה תוך שנייה. לא, לא שאנחנו מבליצים על זה, אבל זה, זה הדרך. תוך רגע אדם נכנס היום להיכלות האלה. אז איך אפשר לתקן את זה? וכשאנחנו אומרים ככה, התיקון זה לא להימנע מהעבירה. ודאי שצריך להימנע מהעבירה, אבל התיקון השלם זה לא לרצות את זה. עכשיו, שאם נחשוב על זה, איך אפשר לא לרצות את זה? איך אדם יכול להגיע למצב שהוא לא רוצה את זה? לכאורה, מה זה נראה? זה בלתי אפשרי. אבל הסוד, רבנו, הסיפור האחרון שרבנו סיפר בסיפורי מעשיות, המעשה משבת הקפצנים, אז רבנו מסיים, הרי הוא סיפר שישה קפצנים. קפצן השביעי הוא לא סיפר. ועל הסיפור הזה, אז כשהוא גמר לספר את הסיפור השישי, רבנו אמר, יותר אני לא יכול לספר לכם. ואז רבנו אמר דיבור נורא, הוא אמר, אילו לא באתי לעולם רק לספר את הסיפור הזה, דיינו. די לי אם הייתי בא רק לספר לכם את הסיפור הזה. ומה רבנו התכוון? רבנו אמר, בסיפור הזה נמצא כל. כל הליקוטי מוהר"ן, וכל השיחות, שיחות הר"ן, חיי מוהר"ן, כל הספרים נמצאים בתוך הסיפור הזה, באמת לא רק אלא כל הזוהר וכתבי הארי והרמ"ק, וכל הספרים הקדושים, הכל נמצא בתוך המעשה משבעת הקפצנים. ורבנו מסיים את הסיפור במעשה של הקפצן השישי, ואז רבנו אומר שלקפצן השישי היה ארבע בחינות של כוח בידיים. זה למעשה סוד ההדרה רבה. זה ארבע בחינות של כוח בידיים. הכוח הראשון בידיים זה לזרוק חץ ולהחזיר. הכוח השני זה שכל מי שנותן לו צדקה הוא מיד מקבל, הנותן מיד מקבל. הכוח השלישי זה לסמוך חוכמה, לכל אדם ואדם לסמוך לו חוכמה. והכוח הרביעי, אז רבנו אומר ככה, כי יש רוחות שערה בעולם, ואני יכול לעשות משקל לרוחות שערה. ואיך אני יכול לעשות את המשקל? על ידי שאני ממשיך את העשרה מיני נגינה. על ידי זה אני עושה רוחות שערה. בזה, אחר כך רבנו מספר איך שהוא ריפא את הבת מלך. אבל הכוח האחרון של הקפצן, השישי, שרבנו גילה לנו זה, להמשיך את העשרה מיני נגינה ולעשות משקל לרוחות שערה. זה הסוד של ראש השנה של רבנו. כל העשרה מיני נגינה זה הסוד של ראש השנה של רבנו, שיש עולם הניגון. הנגינה בעולם היא גבוהה מאוד, אבל יש לה שורש. מה השורש של עולם הניגון ולמה הוא כל כך גבוה? כי עולם הניגון מגלה את התענוג האלוקי שנחסר מאיתנו. מי שהצדיק שיודע את הסוד הזה, הוא יכול להמשיך לנו על ידי עשרה מיני נגינה, הוא יכול להמשיך לנו את הנועם הזה שאנחנו מחפשים, ולגלות את זה לנשמות שלנו. וכל פעם שאנחנו מתקשרים ומתחברים ומגיעים לרבנו, למעשה אנחנו מתחברים עם הדרך של הגילוי של עשרה מיני נגינה. עד שנגיע לשורש של ניגון אחד. ומה זה הניגון? מה שרבנו אומר, השיחה האחרונה של רבנו בחייו. הניגון פשוט כפול משולש מרובע, כפול, פשוט, זה 1 ועוד 2 ועוד 3, כמה זה? 6. ועוד 4? 10 מיני נגינה. זה ניגון אחד שהוא השורש של כל 10 מיני נגינה. הנקודה היא כך, שלכל אדם יש התחברות עם ההיכל השביעי. וכמו שאמרנו קודם, לברר את ההיכל השביעי, אי אפשר על ידי שכל, על ידי חוכמה. כי כמה חוכמות שיגידו לבן אדם, אתה רואה את השוקולד הזה, אל תאכל ממנו. אם אתה תאכל ממנו, אתה תיפגע, אתה תהיה חולה. אדם יכול להיות מספיק חזק, אם יש לו סייעתא דשמיא, לא לאכול את השוקולד. עכשיו תגיד לבן אדם, אל תרצה לאכול את השוקולד. זה כמעט נשמע כמו בדיחה. איך אתה אומר לי? אני אכלתי את השוקולד הזה, ואני יודע שאין דבר יותר טעים ממנו בעולם מהשוקולד הזה. איך אתה אומר לי לא לרצות את זה? אז אומר רבנו, וזה ממש הסיפור האחרון, רבנו אומר, ולי יש את הסוד, אני יודע את הסוד של עשרה מיני נגינה. ועשרה מיני נגינה זה עשרה מיני עונג עליון. זה נמשך מהיכל הניגון, שזה עשרה מיני עונג עליון, שזה כולל את כל מיני העונג הרוחני בעולם, ואני יכול להמשיך לכל נשמה ונשמה את העונג האלוקי, עד שזה יבטל בתוכה את סוד ההצצה. לכן הביטול של ההצצה זה בעצם ראש השנה של רבנו. שממשיך לנשמות שלנו את העשרה מיני ניגון. הלכה למעשה, זה לדעת שעל ידי ההתקשרות של הצדיק, אנחנו יכולים לבטל בתוכנו גם את הבת מלך העבודה. תראו לב, את הסיפור הזה רבנו סיים, זה מסיים את הסיפור עם העשיות בכוח הזה של הידיים שלו, וזה התחיל בעבדת של הבת מלך, שרבנו לא גילה איך הוא זה, והוציא אותה ולא סיפר איך הוציא אותה.
בסיפור, בפרט האחרון, רבנו מסי רמז לנו שלהוציא את הבת מלך, להוציא את הבת מלך מהלא טוב, זה למעשה להוציא את הבת, להוציא, לזכות לתקן את סוד ההצצה שלנו בהיכל שלנו בדתי אומר רבא, שזה המשיכה לסיטרא אחרא. ונשים לב, הבעיה זה קצת ניגע בנקודה, הבעיה זה לא עצם התאווה, הבעיה זה ההסתרה שיש סביב התאווה. כל הדמיון, כל המדמה, וכל המדמה זה, זה ההיכל, זה התאומה, זה הסיטרא אחרא שמדמה לנו, שעשה לנו פה, פה דמיון שלם סביב הנקודה הזאת, וכל הבירור זה הנקודה הזאת. כדי לבטל את זה ולראות את השקריות שיש בדבר הזה, אי אפשר על ידי שכל, רק על ידי גילוי של עשרה מיני נגינה. עשרה מיני נגינה זה, זה סוד מאוד גדול, עשרה מיני נגינה, זה, כל, זה כולל את כל נשמות ישראל, וכל נשמה ונשמה, את הנועם ואת העונג הפרטי שלה, והכל נמצא אצל הצדיק בבחינת שיר פשוט כפול משולש מרובע, שהוא שורש כל הניגונים. זאת אומרת, יש מקום שהוא שורש הניגונים, ועל ידי שאנחנו מגיעים לצדיק, הוא מגלה, מאיר לכל אחד ואחד, באופן פרטי, לנקודה שלו, הוא מאיר את הנועם הזה. יש נועם כזה שמתגלה לנשמה של האדם, שבגילוי הזה של הנועם, אדם יודע שכל דמיונות העולם הזה, זה השטות הכי גדולה בעולם. יודע את זה לא בידיעה שכלית, אלא יודע את זה גם בידיעה רגשית. וזה בעצם, זה נקרא להוציא את הבת מלך מהלא טוב. זה להחזיר אותה לארמון של אבא שלה, זה נקרא להחזיר את נקודת ההשתוקקות שלנו בשלמות אל הקדוש ברוך הוא. וזה, יש בחינה של נועם כזה. הנועם הזה מתגלה בראש השנה של רבנו, ורבנו ממשיך את זה. רבנו אומר, וגם אני צריך אתכם כדי להמשיך את זה. איך אני צריך להמשיך אתכם? על ידי הצירופים, הצירופי הבתים, כל הבתים שנעשים בראש השנה. שמה זה הבתים של ראש השנה? הבתים של ראש השנה, יש בהם בחינה חיצונית מספרית ובחינה פנימית יותר, בחינה קצת יותר רוחנית. כי זה בוודאי שרבנו, בצירוף הבתים, אז רבנו רמז פה רמזים מאוד גדולים בדבר הזה. קצת, זה, נגיד איזה פרט במתמטיקה, ומי שיודע בנפשו, שהוא צריך לעשות תשובה, שלא יקשיב בשיעורי חשבון, מכיתה א' עד כיתה י' ב', שיכוון עכשיו לעשות תשובה. מי שיחזיק ראש בחשבון הזה, אז זה. יש חשבון במתמטיקה שנקרא חשבון עצרת. זה, עצרת זה באמת פעולה מתמטית קצת... בעוצמה, בחשבון, החשבון שלה קצת חריג. מה זה עצרת? עצרת זה, למשל אנחנו אומרים ארבע עצרת. ארבע עצרת המשמעות שלו, אחד כפול שתיים כפול שלוש כפול ארבע. עד המספר שאנחנו אומרים ארבע עצרת, מאחד אנחנו מכפילים את המספרים עד המספר הזה. עכשיו יש פה משהו מאוד מפתיע בדבר הזה. נסתכל, ניקח דוגמה, מה זה, כמה יוצא ארבע עצרת? אחד כפול שתיים, שתיים כפול שלוש שש, כפול ארבע, 24. ארבע עצרת שווה 24. כמה שווה כבר חמש עצרת? פשוט, 24 כפול חמש. זה, כן, עשינו את ה... אז חמש עצרת זה 24 כפול חמש, זה כבר 120. זה חמש עצרת. שש עצרת כמה זה? 120 כפול שש. 720. 720. טוב. אז אתה תחזיק עכשיו את הראש. שש עצרת 720. שבע עצרת כמה זה? 740. לא, 720 כפול 720 כפול שמונה. לא, כפול כמה? שבע, כפול שבע. אז בוא נקל, בוא נוריד את ה-20. אז 700 כפול 7, כמה זה? 4,900. שימו לב, הגענו ב-7 עצרת, הגענו ל-4,900. 8 עצרת, 4,900, נעשה, בוא נקל, 5,000 כפול 8, כמה זה? 40,000. זה 8 עצרת, 9 עצרת זה 40,000 כפול 9, 360,000. 10 עצרת, 3.6 מיליון. 11 עצרת 40 מיליון, 12 עצרת חצי מיליארד, 13 עצרת, שימו לב, 13 עצרת כבר הגענו ל-6.5 מיליארד. תעשה עכשיו, בסך הכל הגענו ל-13, מה הבעיה? אנחנו עשינו כבר פעולות עם מספרים יותר גבוהים. זה 13 עצרת, 14 עצרת,
50 מיליארד, בסדר גודל, 50 מיליארד כבר הגענו. לא, אפילו יותר מ-50 מיליארד, כבר 80 מיליארד הגענו. זה רק ב... כמה הגענו? 13-14 עצרת, הגענו כבר ל-70-80 מיליארד הגענו. זה אידך זיל גמור. עכשיו, רבנו אומר שכל אחד שמגיע ומתקשר עם רבנו, הוא מצטרף לחשבון של העצרת. אז עכשיו, מי שזה, מי שרוצה תיקון שלם, שעשה את החשבון. אומרים שהגיעו בערך 30 אלף. לא משנה, פלוס מינוס, 30 אלף הגיעו. 30 אלף עצרת. מה? מה? היום עם כל הטכנולוגיה אפשר לעשות את זה? תחפש את המחשב המתמטי הכי מתקדם בעולם, שעשה את החשבון של 30 אלף עצרת. מה? מה? לא ידוע לי, אבל יש שיטות להגיד מספרים גבוהים בתמצות, אבל ודאי שזה, אף אחד לא מתעסק עם כאלה מספרים. עכשיו תשוב, עכשיו בא עוד אחד, 30,001, ראינו לפי הסדר כמה זה משנה את כל החשבון. ושימו לב, ככל שזה גדל, כל אחד שנוסף משנה את הכל. מ-4 עצרת ל-5 עצרת זה היה מ-24 ל-120. אחר כך זה כבר היה ל-720, שימו לב את ההבדל. אחר כך זה כבר היה ל-4,900, אחר כך זה כבר היה ל-50,000. שימו לב את איך, ככל שהמספר יותר גדול, כל אחד כמה משנה את כל הצירופים. זה, רבנו אומר שמהחשבון עצרת, ודאי שרבנו התגבר על דבר רוחני, ודאי שהוא דיבר, שמהחשבון עצרת הזה, רבנו למעשה אומר, זה ללמד אותנו קצת, לקרב לדעתנו, את הכוח שהצדיק מקבל להיכנס לבית הבליעה של הסיטרא אחרא ולהוציא את כל הנשמות מהסיטרא אחרא. אז זה חשבון אחד של עצרת, זה המספר. יש עוד חשבון עצרת, זה אנחנו כבר לא יודעים איך לחשב אותו, אבל זה לפי המסירות נפש והמאמץ להגיע. זאת אומרת, הרבנו בונה לא רק את המאה הזה, זה יש הבדל אם אדם מגיע במטוס פרטי ולוחת בשדה תעופה של אומן, ויש נוחות בעולם, יש כזה דבר, מחכים לו בחוץ, עם איזה, היום גם לא אומרת את זה, הייתי במיין. מה? אין שום טיסה לאוקראינה. אוקראינה אין, השמיים של אוקראינה סגורים. אז איך מגיעים? נוסעים לזה, למדינה ליד אוקראינה. ותתחיל לעבור את הגבול. עכשיו, אתה יודע שהם לא הכי יעילים בעולם, לא אנשים, הם לא חושבים איך לייעל. אין להם שום סיבה לחשוב של לייעל. בין גבוה אין להם מה לעשות. מה? אני אעשה את זה יותר מהר, מה אני אעשה? מה אני אפשר? שיש עבודה. באמת ככה הם זה. הם אומרים, אכפת לי לעבוד זה. בין גבוה אין לי מה לעשות. אז לא אכפת להם לבזבז זמן. אז לבזבז זמן, וזה שעות של נסיעה, וזה אוטובוסים. והאוקרנים לא הכי סימפטיים ולבבים בעולם בזה. עכשיו, כל זה, מה זה עושה? צירוף של הצער. עכשיו, אם היינו יודעים מה עושה צירוף הצער, עד לפי כמה שנים כבר כל אחד הרגיש, מה זאת אומרת? נוחתים בשדה תעופה החדש של קייב, אוטובוסים הכי מודרניים בעולם, שעתיים נסיעה. אם הנסיעה הייתה מתארכת, משעתיים ורבע לשעתיים וחצי, אנשים היו טובים את החברות נסיעה. והכל ממוזג, קורסאות באוטובוסים. אז כולם הרגישו שהם נוסעים לטיול, זה, נוסעים, הייתי במיאמי, נוסעים למיאמי, והטיול. לילות. כן, זה טיול שלתי. ראש השנה התחיל להיות טיול שלתי. וכל החבר'ה נוסעים ביחד, הכל, רבנו כבר אמר, נפלתם על הראש, זה מה שאני צריך, שאתה בוא אליי לטיול שלתי, זה, מה זה, קייטנה? קייטנה סוף החופש? אז ראש השנה, רבנו הפך את הכל. אבל הוא עשה מלחמה בין רוסיה ואוקראינה בשבילנו, שיהיה לנו הסירות נפש. אז זה היה בערך לפני 20 שנה, אז היה פעם איזה בעיה עם הלינה שם באומן, היה שם עם המאפיה והיה כל מיני בעיות, אז לא היה חדרים. גם אנחנו פעלנו שלא היה, זאת אומרת, הכוונה, המארגנים של הנסיעה, שעה לפני כניסת החג, בין שעה לשעתיים לפני כניסת החג, היו אלפי אנשים ברחובות שאין להם שום מקום להיות. לא היה להם שום מקום איפה להיות בחג. זה לא פשוט מגיעים, וזה לא אומן של היום, זה אומן של אז, זה הרבה יותר קשה. בכניסת החג לא היה אדם ברחוב. כולם מצאו, זה היה ממש, ברור שזה היה ממש בבחינת נס הדבר הזה היה, שכולם מצאו מקומות. אז הרב אמר, אחרי ראש השנה, אז הרב אמר,
שכל זה, רבנו רצה את המסירות הנפש הזאת, שאנשים יסתובבו ברחובות ולא ידעו איפה הם נמצאים בחג. לא ידעו איפה הם ישנים, איפה הם אוכלים. זה ידע, הבעל הבית האמיתי שם זה רבנו. אז הוא עשה מלחמה בין אוקראינה לרוסיה, שאנחנו נצטרך לנחות ברומניה, מולדוביה, פולין. זה הכל, זה הצירופים. רבנו לוקח את הצירופים האלה, להיכנס לבית הבליעה של הסיטרא אחרא, ופודה את הנשמות. זה התורה האחרונה שרבנו אמר. על ידי זה הוא פודה את הנשמות, ויש צירוף כזה, אמר לי, לפני שאני זקני אנש, ויש צירוף כזה שכבר פודה את כל הנשמות, ואז באותו רגע, באותו שנה תהיה הגאולה. עכשיו, מה זה הפדיון של הנשמות? פדיון של הנשמות, הנשמות שנבדות באותו ראש השנה, הם לא יודעות את זה. יש מחלוקת בעם ישראל, וזה לגיטימי, כי זה חוקי שיהיה מחלוקת. רואים בהלכה. אז יש גם בהשקפה מחלוקת. יש כאלה שסוברים, הם אומרים, ראש השנה זה יום טוב. וכי חדוות השם היא מאוסכם וצריך לשמוח. אז הם מבינים לשמוח, זה לעשות את החג בהוואי, ביהון הולולו, נעים שם, יש שם מזג אוויר נעים בתקופה הזאת, על חוף הים. לא, באמת השורש שלהם, הם רוצים לשמוח ביום טוב. יש כאלה שסוברים שזה בצרפת יותר טוב, כל אחד יש לו שיטה בזה, זה שיטות בעם ישראל. זאת אומרת, אדם לא יודע שום דבר. לא יודע, יום טוב, חג, סוף הקיץ, נוסעים לאיזשהו מקום בעולם, איזה בית מלון, לבלות איזשהו בילוי. הבן אומר, הצירופים שהצדיק נכנס לבית הבליעה, זה את הנשמות האלה לפדות אותם. אחרי חודשיים פתאום מקבל ירות תשובה. אחרי חצי שנה פתאום. כל התשובה שיש בעם ישראל, זה הכל נמשך מהצירופים האלה של ראש השנה. לכן, זה שכל כך, ברוך השם, כן, ירבה, שנוסעים כל כך לרבנו, זה עושה את הפדיון של הנשמות. ויש צירוף כזה, יש כזה צירוף לצדיק, שבאותה שנה כל הנשמות יחזרו בתשובה ויהיה גאולה שלמה. יהיה רצון שיהיה השנה. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.